פרשה שנקרא בעזרת השם שבת זו, פרשת עקב שנת תשפ"ד, נקדיש את השיעור לרפואת מרת דבורה שיינדל בת יתקה בתור שער חולי ישראל. פרשת עקב שנת תשפ"ד שנקרא בעזרת השם שבת זו היא השבת השנייה מתוך שיבה דנחמתה. יש לנו כידוע לכולם החל מ-17 בתמוז ועד לאחר החגים אנחנו לא קוראים את ההפטרות הרגילות. בכל פעם ההפטרה היא מעין הפרשה. יש לנו הפטרה ויש בתוך ההפטרה משהו שקשור לפרשה. בלבוש הוא מסביר את הקשר ביניהם ועוד. אבל ישנם החל מ-17 בתמוז ועד לאחר הימים הנוראים ההפטרות הן שונות לחלוטין, אלא במקרה שיוצא הפטרת האזינו בין יום הכיפורים לסוכות, אז חוזרים בחזרה לקשר שבין הפרשה להפטרה. באופן עקרוני, יש לנו תלתא דפורענותא, שיבה דנחמתא ותרתיא דתיופתא, כך מופיע. תלתא דפורענותא זה שלושת השבתות שבין 17 בתמוז לתשעה באב, דברי ירמיהו, שימו דבר השם וחזון ישעיהו. אלה שלושת ההפטרות של תלתא דפורענותא. ויש לנו גם שיבה דנחמתא. הבאנו כבר בשבוע שעבר את הרמז, נקרא נוע ארקש, זה הסימן שלהם. הנון זה נחמו נחמו עמי. אחרי זה אביו, זה ההפטרה של השבת. בתומר ציון עזבני השם והשם שכחני. העין זה ענייה סוערה לא נוחמה. אחר מכן ההפטרה של פרשת שופטים, אנוכי אנוכי הוא מנחמכם, אחרי זה רני הכרה, קומי אורי וסוס עשית בהשם. זה נוער, הקש, אלה ההפטרות, ובדרך כלל אין שום קשר בין ההפטרה לבין הפרשה, בשבתות האלה. ואחר מכן יש לנו עוד שתי הפטרות שהן תרתי דתיופתא. אצל בני עדות אשכנת יש הפטרה בתום גדליה, דרשו השם בהימצאו קראו ביותו קרוב, והפטרה נוספת שנמצאת בשבת תשובה, שובה ישראל עד השם אלוקיך. אז יש לנו תרתי דתיופתא, שתי הפטרות של תשובה. כאמור, בדרך כלל, גם המפרשים לא מחפשים את ההקשרים בין הפרשה לבין הנחמות, כי הנחמות זה נחמות, וזה לא קשור לפרשה, ולכן הדגש הוא שההבדל הוא בין ההפטרות הרגילות לתלתא בפורענותא ושיבה דנחמתא, שאין חיבור ביניהם. יש ספר על ההפטרות, נקרא מה שהיה הוא שיהיה, ושם הוא הביא דברים שכתב, על פי מה שהוא מציין, הצופנת פענח. הצופנת פענח כותב שבהפטרה של פרשת השבוע יש קשר בין הנחמה של ותומר ציון עזבני השם לבין פרשת השבוע. אז בוא נקרא בראש ובראשונה את הפסוק בהפטרה. ותומר ציון עזבני השם והשם שכחני. אומר הנביא, תשכח אישה אולה מרחם בן בטנה? קדוש ברוך הוא שוכח, אישה שוכחת את הבן שלה? מה זה והשם שכחני? גם אלה תשכחנה, גם אלה תשכחנה, אומרת הגמרא, אומר הקדוש ברוך הוא, נשכח את זה שאמרתם אלה אלוהיך ישראל. גם אלה תשכחנה. אתה אומר שהשם שכחני, אני שוכח את מה שצריך לשכוח. את מה שרקדתם מסביב לעגל ואמרתם אלה אלוהיך ישראל, את זה אני שוכח. ואנוכי לא אשכחך, זה שעמדתם במעמד הר סיני, ואמרתם נעשה ונשמע, כשאמרתי אנוכי השם אלוקיך, את זה אני לא אשכח, זה אני זוכר שהשתבבתי עם התורה אצל כל אומות העולם, ואף אחד לא רצה לקבל את התורה, אז ואנוכי לא אשכחך. הן על כפיים חכותיך, אומר הקדוש ברוך הוא. את כתובה אצלי על, על היד, על כף היד, אז מילא אם היד כתוב, אז זה מכוסה, אבל על כפיים חכותיך. ואז הקדוש ברוך הוא נשבע, חי אני נאום השם, כי כולם כעדי תלבשי, ותקשרים ככלה. מה כתוב כאן? אומר הספר צופנת פענח, הנה כאן רמז לפרשת תפילין. כי כולם כעדי תלבשי, זה הכוונה לתפילין של ראש, ותקשרים ככלה, למה הכוונה? ותקשרים ככלה, הכוונה לתפילין של יד. כי תפילין של יד כתוב, וקשרתם לאות על ידיך. אז זה החלק שקשור לתפילין של יד ותפילין של ראש. מה זה נמצא כאן? בפרשת השבוע. בפרשת השבוע יש לנו פרשת והיה עם שמוע. והיה עם שמוע
זה הפרשה השנייה של שמה. יש לנו שלוש פרשיות בשמה, שמה והיה עם שמוע ויומר. זו הפרשה השנייה, זה נקרא השבת בעזרת השם, פרשת והיה עם שמוע. טוב, אז אנחנו רוצים את השם, אחרי שהוא מצא את הקשר בין הפרשה להפטרה, שהקשר הוא לפי מה שהוא אומר נמצא בעבודת התפילין, אז היינו רוצים קצת לחבר את עבודת התפילין, ולהתחבר להמשך השיעור שדיברנו בשבוע שעבר, בעזרת השם, ונמשיך גם שבוע הבא, כי הנושא הוא נושא שקשור לשיבה דנחמתה, אז נסביר אותו שלב אחר שלב. בגמרא, במסכת ברכות, אומרת הגמרא, במסכת ברכות, תחילת פרק הרואה, אמר רבי יהושע בן קורחה, למה קדמה פרשת שמע לוויה עם שמוע? כדי שיקבל עליו עול מלכות שמיים תחילה, ואחר כך יקבל עצמו עול מצוות. קודם כל מקבל עול מלכות שמיים, זה שמע, ולאחר מכן, והיה עם שמוע, במצוותי אשר אנוכי, אז קודם כל מלכות שמיים, ואחרי זה עול מצוות. אומר תוספות, ביהודה לדמות ב', אומר תוספות, ואל תאמר שזה כתוב ככה, כיוון שקודם כל פרשת והתחנן שמע, ואחרי זה והיה עם שמוע כעקב, כי זה הסדר. אם אתה הולך לפי סדר הכתובים, כמו שזה כתוב, היית צריך לומר פרשה ראשונה, ויאמר השם, קודם כל פרשת ציצית. למה קודם כל פרשת ציצית? כי ציצית כתובה כבר בפרשת שלח. פרשת שלח זה בחומש במדבר. אז אם אתה צריך להכניס, אז זה עוד מופיע קודם. אז קודם כל תכניס פרשת שלח, שיש שם פרשת ציצית. אלא לא הסדר שזה כתוב בתורה זה הקובע. אלא מה? לכן אומר, למה קדש שמע? לוויה עם שמוע. לא בגלל ששמע כתוב בפרשת ואתחנן, ואחרי זה ויה עם שמוע פרשת עקב, אלא בגלל שצריך להיות איזו ייחודיות בפרשת שמע שאין בוויה עם שמוע. לכן מה הוא אומר? אומר לנו, אומרת הגמרא, בשמע יש לך קבלת עול מלכות שמיים, ובוויה עם שמוע קבלת עול מצוות. ויה עם שמוע לויומר, למה מקדימים ויה עם שבוע לפני ויומר? שויה עם שמוע נוהג בין ביום ובין בלילה. ויומר אינו נוהג אלא ביום. ציצית, לילה לא זמן ציצית, אז לכן לא קוראים פרשת ציצית בלילה. עד כאן דברי הגמרא. המשנה במסכת ברכות, תחילת פרק שני. בגמרא, במסכת ברכות, דף י' עמוד ב', מביאה הגמרא ממרה של רבי שמעון בר יוחאי. אומרת הגמרא שם, תניא רבי שמעון בר יוחאי אומר, בדינו שיקדים שמע לוויה עם שמוע, שזה ללמוד וזה ללמד. בשמע זה ללמוד. שם כתוב ודיברת בם, קודם אתה תדבר בם, זה אתה תלמד תורה. ואחרי זה תלמד את הבנים שלך, ולימדתם אותם את ביניכם לדבר בם. אחרי שאתה תלמד, תוכל ללמד. כי אם לא תלמד, איך תלמד? אתה צריך לדעת קודם כל פשט. אחרי שתבין את הפשט, אז תוכל הלאה ללמד. אספר לכם סיפור, סיפורים כולם אוהבים, למה לא? לפני כמה שנים הייתי בתל אביב, והגעתי למקום שישבו שם, איך אומרים, 10 בטלנים ישבו שם, וחיכו בין מנחה לערבית. אז נכנסתי שם לבית הכנסת, התפללתי מנחה, באתי להתפלל ערבית, במנחה לערבית היה שיעור. אנשים, מה שנקרא, אנשים פשוטי עם, אבל כל יהודי הוא אבן יקרה. אבל פשוטי עם, אתם מכירים, יהודים שהם באים למנחה וערבית, ויש שם אחד כמוהם שמוסר שיעור. אחד ברמה שלהם מוסר להם שיעור. טוב. השיעור שהוא מסר, לא בכועסו חכמנו, הוא מסר שיעור בגמרא קידושין. או, יפה מאוד. נכנסתי, התיישבתי. ואני שומע את המגיד שיעור, מסביר לכל האנשים שם כך. הגמרא דנה מסכת קידושין בסוגיה של כיבוד אב ואם, דמה בנתינה. הגמרא דנה אם כיבוד אב משל אב או כיבוד אב משל בן. זו הסוגיה. אם אדם הולך עם אבא שלו לרופא, והרופא עולה 2,500 שקל, מי משלם את זה? האבא משלם או הבן משלם? מדובר שלשניהם יש כסף, זה לא דיון אם אין לאבא מה לשלם. מדבר שלאבא יש ולבן יש, השאלה מי משלם? כיבוד אב משל אב? או קיבול אב משל בן. טוב, זו הסוגיה. ואני שומע אותו מדבר שם הסוגיה, והמגיד שיעור אומר, כיבוד אב, משל אב. בואו אני אגיד לכם את המשל של האבא. ואז הוא תוקע להם איזה משל, ממשלים, מאוצר המשלים שלא היו ולא נבראו. הוא אומר להם איזה משל יפה, וכולם מבסוטים. זה משל אב. ויש אומרים, משל בן. עכשיו אספר לכם את המשל של הבן. משל של הבן, שאבא לקח אותו לכתפיים, זה רשי והמולק. בקיצור, מסר להם משל אב, משל בן, נגמר השיעור, רבי חנניה בן הקשיא. לא רציתי להגיד לו שום דבר, הוא אמר הדעת רשם, ואני, מישהו מבחוץ, מה אני אתערב? הוא גמר את השיעור, נגמר תפילת ערבית, אנחנו יוצאים, ניגשתי אליו, אמרתי לו, אתה מדבר מאוד יפה, באמת אתה מסביר טוב,
אני רק רציתי לעדכן אותך שיש מישהו שאומר שמה שכתוב שם משל אב, משל בן, זה לא משל, אלא משל אב או משל בן. הוא אומר לי, זה גם פירוש יפה. טוב, בקיצור, אז אם אין לכם, אם אין לכם את החלק הראשון שדיברת בם, אז איך אתה יכול לשנה ללמד אותם את הבנים שלך? קודם כל אתה צריך לדעת מה ללמד. אחרי שאתה יודע מה ללמד, אתה יכול ללמד את הבנים שלך, אחרת מה יש לך ללמד? לכן אומרת הגמרא, קדמה שמע, ששם כתוב ודיברת בם, אתה לומד. ואחרי זה כתוב, ולימד אותם את בניכם לדבר בם, אחרי זה תלמד את הילדים שלך. ומקדימים, והיה אם שמוע לוי אומר, אומרת הגמרא, שזה ללמד, ולימדתם אותם, וזה לעשות, שרי כתוב במצוות ציצית. שואלת הגמרא, אתו, שמע ללמוד אית בי, וללמד ולעשות לית בי? בשמע רק כתוב ללמוד, בלי ללמד ולעשות, הרי כתוב במפורש, ושיננתם לבניך, ודיבחת וקשרתם לאות. אז יש לך גם קשירה שזה עשייה, וגם ללמד, אז מה אתה אומר שזה רק ללמוד? ועוד שואלת הגמרא, והיה אם שמוע לוי אומר, למה? כי בויה אם שמוע ללמד, וביומר לעשות, אומר, לא הבנתי, בשמה אין לך גם ללמד וגם לעשות, יש לך, נאמר שם, וקשרתם אותם לאות על ידכם, וכתבתם על מזוזות ביתך, אז יש לך גם ללמוד וגם לעשות. אלא אומרת הגמרא, הסדר הוא שונה. אלא אומרת הגמרא, בדינו, שתקדם שמה לוויה עם שמוע. קודם כל צריכים להקדים שמה לוויה עם שמוע. למה? כי שמה יש הכל. ללמוד, ללמד ולעשות. יש לך את כל הסוגים. ואחרי זה ויה עם שמוע לוי אומר, למה? שזה ויה עם שמוע יש בו ללמד ולעשות. ואחרי זה פרשת ויומר שיש בו מה? רק לעשות. זה צורת החלוקה שיש לך בדברי רבותינו. עד כאן הדברים שקשורים לשמה ויה עם שמוע, שני הפרשיות האלה שאנחנו קוראים, קראנו בשבוע שעבר, ונקרא בעזרת השם גם השבת, פרשת והיה עם שמוע. טוב, אז התורה מדמת אותנו, שבפרשיות האלה, שמה והיה עם שמוע, יש לנו שני דברים. יש לנו גם כאן מצוות תפילין, וגם כאן מצוות תפילין. לפני שנמשיך, מצוות תפילין זה לא פעם ראשונה שהתורה מדברת עליה, לא בפרשת שמה ולא בבעיה עם שמוע, זה מופיע כידוע לכולם, גם בפרשת בו. שם יש לנו פרשת קדש ופרשת והיה כביחה. שם בפרשת קדש ופרשת בו כתוב, והיה לך לאות על ידך ולזיכרון בין עיניך. שם התורה מדברת על זיכרון בין עיניך. פרשת והיה כביחה, כתוב, והיה לאות על ידך, שם כתוב ידך, י' ד' ח' ה', ללמדך שמניחים את התפילין על היד הכהה, היד היותר חלשה, ולתותפות בין עיניך, כי בחוזק יד הוציאנו השם ממצרים. אז יש לך כאן שוב את הפרשיות האלה, גם בפרשת קדש וגם פרשת והיה כביחה. רק בשביל ההשכלה צריך לדעת שיש חלק מהמפרשים שאומרים שכבר ביציאת מצרים נעשו תפילין. התפילין הראשונות שנעשו, נעשו ביציאת מצרים מהאורות של קורבן פסח. היות והיה קורבן פסח, היו צריכים לעשות הפשט אורות, הפשיטו את האורות של קורבן פסח, ושם ציווה אותה משה רבינו על מצוות תפילין, אז הם לקחו את האורות של קורבן פסח ועשו מזה תפילין, וכתבו על זה רק שתי פרשיות, קדש והיה כביחה. ככה כתוב בחלק מהמפרשים שם בפרשת בו. יפה מאוד. השבת, שבת שעברה, קראנו שהתפילין יהיה לתותפות בין עיניך. מה זה תותפות? כותב רש"י בפרשת בית חנן, כותב רש"י, וקשרתם לאות על ידיך אלו תפילין שבזרוע, והיו לתותפות בין עיניך אלו תפילין שבראש, ועל שם מניין פרשיותיהם נקראו תותפות. כמה פרשיות יש בהם? ארבע. אומר רש"י, זה גמרא בסנהדרין, תת בכתפי שתיים ופת באפריקי שתיים. תותפות זה חיבור של שתי מילים. המילה תת, הכוונה במקום שנקרא כתפי זה נקרא שתיים, ופת באפריקי גם כן נקרא שתיים. אז שתיים ושתיים ביחד זה ארבע. אז כמה פרשיות יש לנו? ארבע פרשיות יש לנו בתפילין. יפה מאוד. אלה הדברים שמביאים רבותינו בסייעתא דשמיא. אחרי שלמדנו את זה, נוכל ללכת לעוד נקודה אחת. בספר משך חוכמה, בפרשת בו, עומד על משך חוכמה על פסוק שמופיע בספר מלכים, מלכים א' פרק ת', מדבר הפסוק על עניין השראת השכינה שהייתה במקדש, ושם נאמר הפסוק הבא, והיו עיניי וליבי
שם כל הימים. אומר הקדוש ברוך הוא, כמו שנאמר כאן, ועיני השם אלוקיך בא מראשית שנה עד אחרית שנה, כאן כתוב, והיה עיניי וליבי שם כל הימים, בבית המקדש, מקום בית המקדש, העיניים שלי והלב שלי יהיו שם כל הימים. מה זה כל הימים? אומר המהרש"א, גם בחורבנו. זאת אומרת, גם שבית המקדש חרב, עיניו וליבו של הקדוש ברוך הוא נמצא שם. אומר על זה, אומרת הגמרא, במסכת ברכות, דף ס"ב, אומרת הגמרא, אמר רבי יהושע בן לוי, כל הרוקק בהר הבית, אדם שרחמנא ליצלן רוקק בהר הבית, יש לו לך והוא רוקק בהר הבית, אומרת הגמרא, ואפילו בזמן הזה, כאילו רוקק בבבת עינו של הקדוש ברוך הוא, כאילו נותן יריקה בתוך בבת עינו של הקדוש ברוך הוא. למה? שנאמר, והיו עיניי בליבי שם כל הימים. אז העיניים של הקדוש ברוך הוא, הלב של הקדוש ברוך הוא שם כל הימים. אז אחד שנותן יריקה, מה הוא עושה? הוא נותן יריקה כאילו רואה, יורק רחמנא ליצלן, כאילו בבבת עינו של הקדוש ברוך הוא. טוב, עד כאן הדברים. אז הפסוק הזה מדבר על מה? מדבר על בית המקדש. בא המשך חוכמה, ולוקח את הפסוק הזה ולומד איתו סוגיה של תפילין. מה הסוגיה של תפילין? והיו עיניי וליבי שם כל הימים. מה זה עיניי וליבי שם כל הימים? עיניי הכוונה לתפילין שמונחות בין העיניים, וליבי זה התפילין שמונחות מול הלב. אז זה מה שאתה מביא כאן, את העיניים ואת הלב, מונח לדבר אחד, שהתפילין של ראש זה הכוונה, והיו עיניי, וליבי זה תפילין של יד. יפה מאוד, כך כותב המשך חוכמה, ומתחיל להסביר את הדברים. לפני שנסביר את הדברים, המשך חוכמה עומד על דברי רמב״ם במורה נבוכים. הרמב״ם במורה נבוכים כותב, שהקדוש ברוך הוא משגיח על עם ישראל לפי הדרגה של הצדיקות שלהם. הצדיקים זה השגחה יותר עליונה, הבינונים פחות והרשעים פחות, לכל אחד יש השגחה, ככל שהוא אדם צדיק יותר, אז ההשגחה עליו היא גדולה יותר. אלה הדברים שכתובים בדברי המשך, הרמב״ם במורה נבוכים. אומר על זה המשך חוכמה, החלוקה של ארבע בתים שיש לך בשל ראש, שכל אחד בבית נפרד, מחולק לסוג ההשגחה שהקדוש ברוך הוא משגיח על עם ישראל. מה זה החלוקה שיש לך לארבעה, שכל אחד יש לו חלוקה לבית אחר? מה התשובה? התשובה פשוטה, אומר המשך חוכמה, בעזרת השם בעוד כמה, יש לנו פחות מחודשיים, אנחנו נראה, יש לנו 55 ימים עד שנקיים בעזרת השם את המצווה שלקחתם לכם ביום הראשון פרי את הדר, כפות מרים, ענף עצבות בהרבה נחל. היום בעוד 40 יום ראש השנה, כידוע לכולם, אז בעזרת השם עוד 15 יום לאחר מכן אנחנו נהיה בחג הסוכות. אומרת התורה בפרשת אמור, ולקחתם לכם ביום הראשון פרי את הדר, כפות מרים, ענף עצבות והרבה נחל. אומרים חז"ל, מה זה הארבע הדוגמאות האלה? אז א', אומרים חז"ל, כל אחד מהם מחבר את העם ישראל לקדוש ברוך הוא. שארבעת המינים האלה, כותב החידה, הם מושגחים ישירות על ידי הקדוש ברוך הוא, ולכן הקדוש ברוך הוא ציווה ליטול אותם. ממשיך המדרש ואומר, ארבע מינים האלה כנגד ישראל, הלולה היתרו כנגד מי? שיש בו גם טעם וגם ריח, הוא כנגד צדיקים. צדיקים יש להם גם תורה וגם מצוות, אז זה הכוונה לאתרוג שיש לו גם טעם וגם ריח. יפה. מה יש לך עוד? הלולב הוא כפות מרים. התמרים מה? יש להם טעם ואין להם ריח. אז הוא כנגד אלה שיש להם תורה ואין להם מצוות. יפה. מה יש לנו עוד? הדסים, יש להם ריח ואין להם טעם. אז מה איתם? הם כנגד שיש להם מצוות ואין להם תורה. הערבה כנגד מה? מי שאין בו לא תורה ולא מצוות. אז זה מה שנקרא ערבה, אין לה לא טעם ולא ריח. אז זה ארבע סקטורים שיש בעם ישראל. אומר המשך חוכמה, הוא הדין, אותם סקטורים, אותו דבר, זה הסקטורים שישנם איפה? גם בהשגחה של הקדוש ברוך הוא בארבעה בתים. אז הוא לוקח את ארבעת הבתים של קדש והיה כביכול שמע והיה עם שמוע, מכוון והיו עיניי כביכול להשגחה, עיניי וליבי, מה זה עיניי? הקדוש ברוך הוא משגיח העיניים שלו על מה? על כל העם ישראל, אבל כל אחד העיניים שלו בצורה אחרת. צדיקים נשמרים יותר, אלה שהם יש בהם רק תורה נשמרים פחות, אלה שיש בהם רק מצוות נשמרים עוד פחות, ואלה שיש בהם לא תורה ולא מצוות נשמרים עוד פחות, אז כל אחד בדרגה שלו. והיו עיניי, אלה תפילין של ראש, בתפילין של ראש ארבעה בתים, זה כנגד והיו עיניי. ההשגחה של הקדוש ברוך הוא מחולקת לארבעה חלקים. עד כאן דברי המשך חוכמה בחלק הראשון. אני רוצה רק להוסיף עוד הקדמה אחת.
בכמה מפרשים ראיתי שהכוונה של ארבע בשל ראש ואחד בשל יד, כי במחשבה יכולות להיות מחשבות רבות. כל אחד במחשבה שלו, אם ניקח דוגמה, שבת. יש אצל אחד שהשבת, מה זה? השבת אצלו זה 25 דקות, 25 שעות, שהוא כל הזמן עם הקדוש ברוך הוא. אני מכיר אנשים טובים שלא עולים על יצואם בשבת. לא עולים על יצואם בשבת, מכניסת שבת ועד צאתה, לא עולים על יצואם. הם כל הזמן ערים, אני לא אומר שהם לא נרדמים, יכולים להתאפס מה שנקרא באמצע הלילה, באמצע שהם קוראים, הם נרדמים. אבל הם לא עולים על מיטה, אין דבר כזה מיטה. לא לובשים פיג'מה ולא עושים שום דבר, לא נמנמת. נכנסת השבת עד צאתה, הם כל הזמן מחוברים לקדוש ברוך הוא. למה? כל דקה של לימוד בשבת שווה אלף ביום חול, אז חבל לישון, מה תשאר? תשען מוצאי שבת, מה שלך עכשיו לישון? אז הם כל הזמן זבוקים הקדוש ברוך הוא, מתפללים, תהילים, רמב"ן, אור החיים הקדוש, מדרשים, גמורס, כל הזמן חדשים חידושים, זה העבודה שלהם. יש אנשים שמקיימים בהידור את העניין של מה? של שינה בשבת תענו. מה זה שינה בשבת תענו? את ההם, מה שנקרא, עד שהם לא מקבלים איתות מהמכונה כתוב בטריה פול, הם לא יוצאים מהמיטה. כמו בבטריה שהמתין אותה, כתוב, לא להוציא מהתקה, כי הבטריה מלאה, הם לא יוצאים מהמיטה, ברוך השם, נכנסים, מתי שנכנסים, בחורף זה יכול להיות בשעה 7 בערב, ועושים מה שנקרא בייגלעים סום סום, עד למחרת ב-8 בבוקר, 13 שעות, בלי לעצור, זה פרסומות, הכל מה שנקרא בשוס אחד ישר, ואומרים, תוסי גוון, נהר לך שבת, הייתה שבת חזקה מאוד, מה חזק? אמר השם, 17 שעות מתוך 25, הוא ישן ברוך השם, זה שבת חזקה אצלו. יש אנשים שכל אחד קורא ספרים, קורא נר, כל אחד, יש כאלה שמעזרים מאוד בפיצוחים, בפופקורן, בכל מיני דברים כאלה, ברוך השם, מי שלא אכל בשיעור, אז הוא לוקח את זה לשבת. אז יש לך זה, אז הוא אוכל את הפופקורן, ואוכל את הגרעינים, שתיים מקרא ואחד תרגום, יש להם בוטנים וגרעינים, ברוך השם, מכל הסוגים, כמובן, תואמי החיים זכו, ברוך השם, הכל טוב, וכל המינים וכל הסוגים, ו-70 סלטים, כמו שאומר, חי סלטים, ברוך השם יוצא כל הדעות, הכל בסדר. בשבילו זה היה נקשב, וסומר, השבת היה חבל על הזמן, ברוך השם. כל אחד במושגים שלו. אבל השבת, במושגים האלה, במושגים האלה, במושגים האלה, השבת נכנסת ב5-7, ויוצאת ב8. זה לא משנה מה אתה עושה. אם אתה כל השבת לומד, או שאתה כל השבת יושן, כל אחד והנהגה שלו, אבל השבת היא שבת. השבת היא כמה? מכניסתה ועד צאתה. זאת אומרת, במחשבות, בפעולות, כל אחד עושה משהו אחר. אבל בקדושה, עיצומה של שבת, מה? עיצומה של שבת, כל אחד, אני יודע, השבת נכנסת בשעה הזאת, יוצאת בשעה הזאת, זה לא משנה. יפה מאוד. עד כאן הדברים שיש לנו בנושא. במחשבות, יכולות להיות מחשבות שונות. בעשייה, כולם אותו דבר. בתפילין, אחד ככה, אחד ככה, כל אחד הולך בשיטה שלו. אבל למעשה, התפילין מרובעות ושחורות אצל כולם. אף אחד לא עושה תפילין לבנות, ואף אחד לא עושה תפילין עגולות בסגנון של מגדלי עזריאלי, נכון? למה? הלכה משה מסיני, הכל מרובע. אז המחשבות יכולות להיות שונות, אבל הריבוע הוא אותו ריבוע, השחור הוא אותו שחור, זה הלכה למשה מסיני. אלה הדברים שאומרים המפרשים. לכן במחשבה יכולות להיות ארבע מחשבות. אבל בעשייה, כל הפרשיות ביחד בקופסה אחת, לומר לך בעשייה כולם אחד. בא רבי חיים מוולוז'ין, וקדם לו המאירי, רבי חיים מוולוז'ין מביא את זה בשם הגרו, וקדם לו המאירי, המאירי מביא את זה במשיב נפש, הוא כותב שהקדוש ברוך הוא נתן לנו את התפילין כהגנה, כידוע לכולם, על שבעת השערים, כך כותב השל"ה הקדוש, יש לנו שבעה שערים בראש, ושבעת השערים זה שתי עיניים, נחריים, פה ושתי אוזניים, זה שבעת השערים. לכן, יש לנו בשני הצדדים של הראש, יש לנו שני שינים. שין אחד עם שלושה ראשים, והשין השנייה עם ארבעה ראשים. אז זה כנגד השבעה פתחים. כתוב בשפת אמת שהשין שין זה שופטים ושוטרים. שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך, דיינו, במחשבה אתה שופט, וברצועות אתה שוטר. שופטים ושוטרים, דיינו, במחשבה אתה שופט, מה לעשות, איך לעשות, להסתכל, לא להסתכל, לחשוב, לא לחשוב, זה הכל נעשה בחשיבה. השוטרים זה החלק של השליה, אתה לוקח תרצוע ונותן מכות, אז זה החלק של שופטים ושוטרים. אז לכן החלוקה של שבע, שלוש וארבע ביחד שבע כנגד שבעה פתחים. אומר זה כתוב בשל"ה הקדוש. אומר המאירי,
במשיב נפש, וכך מביא רבי חיים מוולוז'ין בשם מורו ורבו, יש לנו ארבעה חושים, בסך הכל יש לנו חמישה חושים, אבל ארבעה מתוכם נמצאים בראש. חוש הראייה, חוש השמיעה, חוש הריח וחוש הטעם. לכן בתפילין של ראש זה מחולק לארבעה חלקים, כנגד ארבעה חושים נפרדים. בשל יד יש לך רק חוש אחד, מה יש לך? חוש המישוש. אז לכן כאן כל הבתים נמצאים בקופסה אחת, כי כאן יש רק חוש אחד. למעלה יש לך מה? ארבעה חושים. אז לכן זה מחולק כל אחד לבית בפני עצמו. כאן בשל יד זה רק חוש אחד, אז החוש הזה זה החוש, לכן זה מחולק. אלה הדברים שכותב רבי חיים מוולוז'ין ברוח חיים באבות, וכך כותב המאירי במשיב נפש. טוב, נפלא ביותר. אם ככה נחזור בחזרה למשך חוכמה. אומר המשך חוכמה, השגחת הקודש ברוך הוא היא בנפרד. אתרוג, לולב, הדסים וערבות. תורה ומצוות, תורה, מצוות, בלי כלום. אז ההשגחה היא שונה, ולכן והיו עיניי, זה החלק של תוטפות בין עיניך, בהשגחה שונה לכל אחד ואחד. ואחר כך מה יש לך וליבי? החלק שנמצא מול הלב, שם כולם מחוברים בבית אחד. למה כולם מחוברים בבית אחד? כי העניין של יד מכוון כנגד אהבה. איפה זה מונח התפילין? מול הלב, והלב הוא מקור אהבה. לאהבה את השם אלוקיכם, זה החלק של אהבה. אם אהבה נמצאת בלב, הוא אומר לאהוב, הקדוש ברוך הוא אוהב את כולם. אהבתי אתכם, אמר השם. הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו. מה זה אוהב אותנו? אוהב אותנו גם בשעה שרחמנא ליצלן, אדם לא נמצא בדרך שלו. הוא נקרא, אהבתי אתכם, אמר השם. בן כך ובן כך אתם קרויים בנים, לא? כך פסק רבי מאיר. גם כשנאמר מה? בנים השחיתים. עליו שרבי יהודה אומר, אם אנחנו לא עושים מעשה בנים, אנחנו לא קרויים בנים. כמו שהגמרא מביאה במסכת קידושין דף ל"ו, רבי מאיר חולק עליו, שבן כך ובן כך, קרויים בנים. הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו, נקראים בנים. בן לא יכול להיפטר מאבא שלו, ואבא לא יכול להיפטר מהבן שלו. הם נשארים צמודים, אבא ובן נשארים עד הרגע האחרון. אז זה הביטוי של החיבור בין הקדוש ברוך הוא לכנסת ישראל, שנקראו בנים. אף על פי שתמיד שיטת רבי יהודה ושיטת רבי מאיר שהלכה רבי מאיר ורבי יהודה הלכה כמי? כי רבי יהודה, כאן הלכה כרבי מאיר. למה? כי גם רבי עקיבא פסק כמותו. רבי עקיבא פסק כמותו איפה? במשנה במסכת, בגמרא במסכת בבא בתרא, מחלוקת שהיה לו עם תונוסרופוס הרשע. אם תונוסרופוס הרשע, אם אנחנו קרואים עבדים או קרואים בנים, תונוסרופוס הרשע אמר אנחנו קרואים עבדים, ואילו רבי עקיבא אמר שאנחנו קרואים בנים. וככה אמר רבי עקיבא במשנה במסכת אבות. מה הוא אומר? הוא אומר רבי עקיבא, חביבים ישראל שנקראו בנים למקום, עם ישראל נקרא בנים למקום, אז חביבים עם ישראל שנקראו בנים למקום. אומר המשך חוכמה, החלוקה של ההשגחה מחולקת לארבע, אבל האהבה היא אחת. הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו, למה? כי כאן ארבע פרשיות של ארבעת הסוגים מול הלב, שם מקור אהבה, מחוברים ביחד. עד כאן הדברים שיש לנו בדברי המשך חוכמה. אומר המשך חוכמה, על פי זה תבין טוב מאוד. כתוב בגמרא במסכת ברכות דבב למטה, אומרת הגמרא שהקדוש ברוך הוא, אומרת הגמרא, הקדוש ברוך הוא מניח תפילין, כך אומרת הגמרא. אין שמה פרשת שמה והיה עם שמו הקדש והיה כביחה, אבל יש הקדוש ברוך הוא כל מיני פרשיות, כתוב ומי קמך ישראל גוי אחד בארץ, מביאה עוד כמה וכמה דברים. פירוש הדבר, שהקדוש ברוך הוא גם הוא מניח תפילין. מה זה מוכיח התפילין? התפילין מוכיח שמה? שהקדוש ברוך הוא מחובר איתנו, הוא מניח תפילין, מה כתוב שמה? ומי קמך ישראל גוי אחד בארץ, כי מי גוי גדול, אשריך ישראל, או הניסה אלוקים לקחת לו גוי מקרב גוי. כל זה מה שכתוב שם, מראה על החיבה של הקדוש ברוך הוא עם כנסת ישראל. אז אם הקדוש ברוך הוא מניח תפילין, גם אנחנו מניחים תפילין. הקדוש ברוך הוא זה כתר, אז אצלנו זה גם כן כתר, אז אנחנו מחוברים איתו. אומר הפסוק, הקדוש ברוך הוא מניח תפילין, שנאמר, נשבע השם בימינו ובזרוע עוזו. מה? זה תפילין של יד. אותו דבר, מה אומר המשך חוכמה? אז יש לנו את החלק של והיו עיניי, זה החלק של התפילין שנמצאים בין העיניים, והיו לתוטפות בין עיניך, זה החלק הזה, וקשרתם לאות על ידיך, זה החלק הנוסף שמופיע שם. אומר הרב משך חוכמה, שזה מה שאנחנו אומרים, אומר המשך חוכמה. בסליחות של שני וחמישי, מה אנחנו אומרים? כותבים שאנחנו אומרים בסליחות, עד מתי עוזך בשביעי ותפארתך ביצר. מה זה עד מתי עוזך בשביעי ותפארתך ביצר? אומר, עוזך זה תפילין של יד. למה?
כמו שכתוב בפסוק, נשבע השם בימינו ובזרוע הוא זו. ותפארתך ביצר, זה תפילין של ראש. למה זה תפילין של ראש? כי כתוב בפסוק, בספר יחזקאל, פארך חבוש עליך. זה התפילין של ראש. זה לא תפילין של ראש ותפילין של יד. אם ככה אומר המשך חוכמה, מה שכתוב היה עיניי וליבי שם כל הימים, זה אומנם מכוון לבית המקדש, אבל הכוונה העומק שבו, הכוונה למה? בעומק הכוונה לדבר אחד, לתפילין של יד ותפילין של ראש. בא הרב רבינו בחיי בפרשת שמות, ואומר דבר הרבה יותר. אומר המשך חוכמה, אומר סליחה רבינו בחיי על אותו קו של המשך חוכמה, אבל הרבה יותר. אומר הרב רבינו בחיי פרשת בו, ודע, כי בתפילין של יד ושל ראש, בכל אחד ואחד מהם יש 21 שמות השם. 21 שמות השם, הוויה, עדנות, אלוקות, שם מופיע 21 שמות, וגם בשל ראש 21 שמות. ושל יד ושל ראש זה כנגד שם שנמצא בפרשת שמו. משה רבינו שואל את הקדוש ברוך הוא, אם ישאלו אותי מה שמך, מה אומר עליהם, מה הוא אומר לו? א', ה', י', ה', זה מה שהוא אומר לו, זה השם הזה, מה מספרו? 21, זה המספר שלו. אומר הרב רבינו בחיי, 21 בשל יד, 21 בשל ראש נותן לך ביחד שם שנקרא שם מבית, זה השם הזה. אומר רבינו בחיי, ויש שסוברים עוד בעניין התפילין ואומרים, כשם שהשכינה שרויה בארבע חיות שבמרכבה, היות במרכבה יש לך דמות של אריה ונשר ושור ואדם, אותו דבר בתפילין של ראש, יש לך ארבע בתים, וארבע בתים מכוונים לכיסא הכבוד, שהוא כנגד ארבע חיות שבמרכבה. ויש לך על ארון הברית, מה יש לך? שני קרובים, שני הקרובים, מה זה שני הקרובים? הקדוש ברוך הוא מניח תפילין, ועם ישראל גם הוא מניח תפילין. אז קרוב אחד מקצה מזה, וקרוב אחד מקצה מזה. מה הקרובים? הקרובים שהיית רוצה להראות את החיבה של כנסת ישראל עם הקדוש ברוך הוא, מה היית מראה להם? את חיבתם לפני המקום. איך החיבה לפני המקום? איך? אתה רואה את הקרובים מחובקים זה עם זה. אומר אם ככה רבינו בחיי, הקרובים, קרוב אחד מקצה מזה וקרוב אחד מקצה מזה, זה המהות של התפילין. ושני הקרובים האלה אומר, והשכינה שורה, כותב רבינו בחיי, וכן המניח תפילין הוא מרכבה לקדוש ברוך הוא, שהשכינה שורה עליו בארבע פרשיות על שני האיברים המיוחדים שבו, המוח והלב. המוח מכאן והלב מכאן, וזה סוד הכתוב, קרוב אחד מקצה מזה וקרוב אחד מקצה מזה. עד כאן הדברים של רבינו בחיי. יותר רבותיי, שאולי אפשר לתת על זה עוד נקודה אחת שקשורה אלינו. ידוע לכולם שתשעה באב בבוקר לא מניחים תפילין. אין תפילין בתשעה באב בבוקר. למה? כי אנחנו יודעים שכולם אבלים, כמו שיטה, אנחנו נחשבים כעוננים, ועונן לא מניח תפילין, כמו שכתוב, אפר תחת פר, אנחנו לא מניחים תפילין. עוננים לא מניחים. באותו רגע ששרפו את בית המקדש, כבר לא היה, לא היה כביכול, התפילין. למה? אם אתה אומר, והיו עיניי וליבי שם כל הימים, הכוונה לתפילין של יד ותפילין של ראש, אז אם נשרף בית המקדש, באותו זמן גם אתה לא מניח תפילין, כי זה מכוון אחד כנגד השני. עד כאן יש לנו בסייעתא דשמיא ביאור נפלא. לאחר שראינו את זה, בוא נלך הלאה להסביר את הדברים. בשבוע שעבר, למי שזוכר, נגיע בעזרת השם לדברים שאמרנו בשבוע שעבר, ונחזור נבהר את הדברים עד כמה שידנו משגת. בשבוע שעבר, בשיעור שעבר, הבאנו את דברי החידה והבאנו את דברי אבני יששכר. החידה ואבני יששכר, שניהם הולכים בקו אחד, כשהחידה קדם לו ברעיון, אבני יששכר ממשיך אותו, להסביר את הנחמה הראשונה, של נחמו נחמו עמי יאמר אלוקיכם. הבאנו בשבוע שעבר, שנחמו נחמו גימטריה 208, נכון? נחמו 1-104, ועוד נחמו 1-104, ביחד 208, וזה הגימטריה של יצחק אבינו. יצחק, גימטריה 208. נחמו נחמו, מי נחם אותך? יצחק ינחם אותך, שנאמר מה? נחמו נחמו עמי, יאמר אלוקיכם. מי זה יאמר אלוקיכם? אז בפשטות הכוונה אלוקיכם, שהקדוש ברוך הוא אומר שיצחק הוא יבוא לנחם. זה בפשטות הדבר. אבל יש כאלה שאומרים, הכוונה ליצחק אבינו. למה יצחק? כי יצחק הוא היחידי מבין האבות הקדושים שקיבל שם אלוקים בחיי חיותו. למה? כיוון שיצחק אבינו אומר שהיה עיוור, ויות הוא היה עיוור 57 שנים, לכן היה אפשר לקרוא, כי אתה יודע שהקדוש ברוך הוא גם לא מאמין למלאכים.
הם במלאכיו ישים תועלה. קדוש ברוך הוא שלח מלאכים למטה, ומה קרה איתם? חטאו, ובהירו בני האלוקים את בנות האדם כי טובות הנה, ויקחו להם נשים מכל אשר בחרו. אז אומר קדוש ברוך הוא, במלאכים אני לא מאמין, אני אאמין בבני אדם, אלא במי הוא מאמין? הוא מאמין ביצחק אבינו שכבר עיוור, עיוור חשוב כמת. אומרת הגמרא במסכת נדרים, ארבעה חשובים כמתים, אחד בן, זה נקרא עיוור, אז יצחק עיוור, לכן נקרא אלוקים בחייו. נחמו, נחמו, יצחק, יאמר אלוקיכם. לא רק שהקדוש ברוך הוא יאמר, אלא זה שנקרא אלוקיכם בחיי חיותו, הוא זה שינחם אתכם. נו, הבאנו בשבוע שעבר דברי אחידה בצווארי שלל, מה יש ליצחק אבינו, מה פתאום הוא המנחם המרכזי? כי יצחק אבינו, בזכותו יצאנו ממצרים. היות ויצאנו ממצרים בזכותו, למה? כי הוא הרי נתן את האות שלו, היה לו עוד שין בשמו, קראו לו יצחק בסין, והוא החליף את זה לאות צדיק. אתה מחליף את הסין בצדיק, סין זה 300, צדיק זה 90, יש לך 210, אמר הקדוש ברוך הוא, בזכותך אני מוציא אותה ב-210 שנים. אומר אחידה, וגם יצחק חיכה להם בפי אחירות, הוא חיכה להם שם ללוות אותם ביציאת מצרים. אז אם ככה, יצחק אבינו, הוא הוציא אותם ממצרים. אין גאלתי אתכם אחרית כראשית, אז גם הגאולה העתידה, בעזרת השם, תהיה בדרך הזאת, שיצחק אבינו יגאל אותם. ומעבר לכך, כותב אחידה את הגמרא במסכת שבת, דף פ"ט, כולנו מכירים. לעתיד לבוא יאמר הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו בניך חטאו, מה יגיד לו? ימחו על קדושת שמך. אומר ליעקב אבינו בניך חטאו, מה אומר? ימחו על קדושת שמך. אומר ליצחק אבינו בניך חטאו, מה הוא אומר? בניי, בניי חטאו, מה זה? זה לא הילדים שלך? ויצחק אבינו עושה לו חשבון, אומר כמה אדם חי? 70 שנה. עד 20 אתה לא מעניש, נשאר 50, חצי הוא יושן, נשאר 25, חוץ מזה מה? הוא אומר 25 שנה, גם מתפלל וגם אוכל וגם הולך לבנק וגם מתפנה, הכל ביחד נשאר 12 וחצי שנה, פלגה עליי ופלגה עליי, חצי, ואם לא, אקריב את נפשי כדמה, אחרי קרבתי את עצמי לפניך, אז הכל בסדר גמור. אז עכשיו תזכור את הזכות הזאת. יצחק אבינו, הוא קרב לפני הקדוש ברוך הוא, לכן הוא נקרא ואומר לך, בדמי חיי, ואומר לך בדמי חיי, מה זה? בדמי חיי גימטריה 104, ובדמי חיי גימטריה 104. לומר שיצחק היה לו גם ברית מילה לשמונה ימים, וחוץ מזה גם היה לו עקידה, אלה שני הדברים האלה מתחברים ביחד. טוב, אלה הדברים שהבאנו בשבוע שעבר, אני רק רוצה עוד נקודה אחת ברשותכם. מוסיף על זה אבני יששכר עוד דבר. כנגד ארבעה בנים דיברה תורה, אומרים חז"ל ארבע בנים, כמה זה כל אחד בן? אחד חכם, אחד רשע, אחד תם ואחד שאינו יודע לשאול. מי זה בדיוק הבנים האלה? לא הזמן לעמוד בזה. כל בן הוא 52. בן בגימטריה 52. ארבע פעמים בן, 28. אז יצחק אבינו הוא זה שיכול ללמד סנגוריה על ארבעת הבנים. והבאנו מה שאומר עיון יעקב, שהסיבה שהוא מלמד סנגוריה, כי אברהם אבינו היה לו בן ישמעאל, הוא זרק אותו מהבית. ליעקב אבינו הייתה נכדה, קראו לה אסנת, הוא שלח אותה מהבית. יצחק אבינו אומר, ריבונו של עולם, לי היה בן, מה עשיתי איתו? החזקתי אותו בבית. אם אני החזקתי אותו בבית, אז גם אתה אל תזרוק אותם. אז לכן יצחק אבינו הוא זה שיכול ללמד סנגוריה. עד כאן הדברים. הבאנו בשבוע שעבר, אני לא יודע אם הקראתי את זה פה, בבני יששכר יש עוד שורה אחת. שורה אחת מאתגרת מאוד. אני אקריא את השורה. כותב בבני יששכר. כל מה שאמרתי לך על יצחק אבינו, הכל מה שאמרתי לך, יצחק הוא הגואל, יצחק הוא היגאל, יצחק הוא המנחם, כל מה שהקראתי לך, הכל נמצא בפסוק אחד, בפרשת זוי סברוכו. מה כתוב? וטרף זרוע אב קודקוד. זהו, כותב הרב והבני יששכר, רמזתי לך ברמז מועט. זהו, את השאר אני לא מגלה לך. איך אומרים? ואידך זיל גמור. לך עכשיו את הפרש, איפה מצאתי את כל זה, איפה זה נכנס, הכל במה? איפה זה נכנס? בנושא של יצחק אבינו. טוב, היות והוא נותן רמז, והוא לא נותן לנו הרבה יותר חומרים, הוא אומר, רמזתי לך ואידך זיל גמור, אז היות ובין הזמנים, עכשיו יש לך קצת יותר זמן, אז בואו נחפש זיל גמור, נראה מה רצה בני יששכר, זכותו תגן עלינו, ונמצא כמה מרגליות מאוד מאוד יפות, בעזרת השם, בשיתוף פעולה ביחד עם כתבי רבי נחמן מברסלב, שנתחיל לבאר אותם בסייעתא דשמיא. ונראה כאן דבר מאוד מאוד יפה, נתחיל דבר דבור על אופניו. מה זה הפסוק, וטרף זרוע אב קודקוד? הפסוק הזה נאמר אצל גד. על גד נאמר, וטרף פרשת זאת הברכה, מברך אותה משה רבינו.
כידוע לכולם, גד היו מחוברים למשה רבינו באופן מיוחד. כתוב בספרים הקדושים ששבט גד לא אכל בשר. הם היו כביכול צמחונים. רק מה? הם אכלו רק מן. למה מן? כי הם היו דבוקים במשה רבינו. היות והמן בא בזכותו של משה רבינו, כמו שאומרת הגמרא מסכת תענית, שלושה פרנסים טובים היו להם לישראל, משה, אהרון ומרים, הבאר בזכותה של מרים, העננים בזכותו של אהרון, והמן בזכותו של משה רבינו. היות ומשה רבינו המן בא בזכותו, לכן גד אכל רק מן, ולכן גם היה להם הרבה צון, כי הם לא אכלו בשר, אם הם לא אכלו בשר, אז לכן היה להם צון, בני גד ובני ראובן. ראובן היה בחור, אז אם היה בחור, אז הוא קיבל שתי שליש. אבל גד מאיפה יש לו צון? כי הם לא אכלו צון, כך כתוב במפרשים. גורי הארי, כולם מדברים על זה. טוב, מה זה בטרף זרוע אף קודקוד? אומר רשי, פרשת וזאת הברכה. אומר רשי, תדע לך שגד, כולם ידעו שגד היה פה. למה? כשגד היה מכניס מכה לאויבים שלו, מה היה עושה? היה מוריד להם את היד ביחד עם הראש. כך כותב רשי, הרוגיהם היו ניכרים, חותכים הראש עם הזרוע במכה אחת. לא פחות ולא יותר. נתנו מכה, הורידו את הראש עם הזרוע. אלה הדברים שכותב רשי כאן במקום. אבל צריך לדעת שהגאון מבינה אומר שלא הראש עם הזרוע, אלא הזרוע עם הראש. הפוך. למה הפוך? כתוב בטרף זרוע אף קודקוד. לא ראש וזרוע. ראש וזרוע זה לא חוכמה. אתה בא מלמעלה עם כל התנופה וזה פשוט, מוריד את זה ביחד. לא, אז אין לך שום בעיה. הוא אומר, מה היה אצלהם? הם באו מלמטה בטרף זרוע אף קודקוד. למה? אומר הגאון מבינה, כי הם מעולם לא סחו בין תפילין של יד לתפילין של ראש. כי אחד הדברים שעליהם חוזרים מערכי המלחמה, מה כתוב בתורה? מי האיש הירא ורך הלבב, מה ילך וישוב לביתו? מה זה הירא? הירא מעבירות שבידו איזה עבירה? כגון אומרת הגמרא, מי שסח בין תפילין של יד לתפילין של ראש, חוזר מערכי המלחמה. יוצא שאדם שמדבר בין תפילין של יד לתפילין של ראש, לא יוצא למלחמה, חוזר מערכי המלחמה, הולך הביתה. יוצא שהכוח הזה, שהם לא דיברו בתפילין של יד, תפילין של ראש, נתן להם כוח לתת מכה, למה? וטרף זרוע אף קודקוד. קודם כל, מהזרוע עד הקודקוד, כי הם לא דיברו בין של יד לשל ראש, לכן וטרף זרוע אף קודקוד, היה להם מכה לתת שניהם ביחד, ולכן זה הכוח של שבט גד. טוב, על שבט גד אפשר לדבר הרבה, הוא קשור לחודש אלול, כידוע לכולם, בחודשים, גד קשור לאלול, וכידוע לכולם, פסק בהלכה שבאלול צריך לבדוק את התפילין, התפילין קשור לגד, הדברים מורחבים בהרחבה גדולה בספר מטה אפרים, ועוד לא ניכנס כרגע להכנסה. טוב, אלה הדברים בסייעת הדשמיא. רבותיי, בואו נקרא את השורה בכתבי אבני סוסחו, במאמרי השבע הנחמה שלו, בנחמו נחמו עמי. אני מקריא שוב. וזה הנרמז בטרף זרוע אב קודקוד, רמזתי ברמז מועד. טוב, אמרת לך רק רמז מועד, עכשיו תתחיל לעבוד. העבודה הראשונה זה המילה קודקוד. קודקוד, מה זה קודקוד? קודקוד, הגימטריה שלו, 208. למה קודקוד זה 208? כי קוף ד' זה 104, ועוד קוף ד' 104, ביחד 208. מי זה 208? יצחק אבינו. אז דבר ראשון, יש לך את זה. מה, איך יש לך בעיה? יש לך בעיה רק בטרף זרוע, אב קודקוד. מה אתה עושה עם החלק הזה? אבל קודקוד, יש לך דבר ראשון, יש לך הסבר. טוב, רבותיי, כל מי שקורא את זה, שואל את עצמו שאלה. אם היה רוצה אבני סוסחו להביא לנו רק שקודקוד נקרא יצחק אבינו, יש פסוק אחד לפני זה. איזה פסוק לפני זה? יש לך אצל יוסף הצדיק, כתוב, הוא לקודקוד מזיר אחיו, אז כבר יש לך שם קודקוד. אם אתה מחפש רק את הקודקוד לחבר אותו ליצחק אבינו, יש לך גם כבר בפרשת האזינו, אצל יוסף כתוב, הוא לקודקוד מזיר אחיו. למה אתה צריך וטרף זרוע אף קודקוד? סימן שמה? שיצחק אבינו לא קשור רק לקודקוד, אלא למה הוא קשור? הוא קשור למה? הוא קשור לחלק של וטרף זרוע אף קודקוד, בשני החיבורים האלה ביחד. והשאלה, מה זה וטרף זרוע אף קודקוד? מה התשובה? שהזרוע עם הקודקוד זה יצחק אבינו. מה זה הזרוע? הקודקוד זה תפילין של ראש, זה לא תפילין של יד. אבני סוסחו אומר וטרף זרוע אף קודקוד. תתמקד ביצחק אבינו לא רק בקודקוד שהוא מאה 208, אלא תתמקד בטרף זרוע אף קודקוד. השאלה איפה יצחק אבינו נמצא בתפילין. אז הלכתי לדרוש ולדרו בחוכמה, למצוא איפה יצחק נמצא בתפילין.
אז בוא נראה בעזרת השם בסייעתא דשמיא. מצאתי שתי מציאות. אלה מציאות שלו, ואלה חייב להכריז. אחד מצאתי, מופיע במדרש ילקוט שמעוני בשיר השירים. בפרק ח' כתוב, סמני כחותם על ליבך, כחותם על זרועך. יפה מאוד. אומר המדרש, סמני כחותם על ליבך, זה אברהם אבינו שחתם את בשרו בעוד ברית קודש. מי הראשון שחתם את בשרו בעוד ברית קודש? מי זה היה? אברהם אבינו. לכן אנחנו אומרים מה? אנחנו אומרים, בברכת הברית מילה, מחברים את הדבר הזה. בצאצאיו חתם בעוד ברית קודש, על כן, בשכר זאת, כל חי, צורנו וגאלנו, צווה להציל ידידות שירו משחת, שירנו משחת, למען בריתו אשר שם בבשרנו, ברוך אתה השם, קורא את הברית. אז זה הביטוי של החותם שחתם. שמעתי מסבא של הנכד שלי, הרב יעקב עם הרחסים, הרב הגאון, הרב יעקב עם הרחסים, שאמר בברית של הנכד שלי, הוא אמר דבר יפה, אתה אומר, כשם שנכנס לברית, כן, ייכנס לתורה ולחופה. אמר, מה זה כשם שנכנס לברית? כמו שברית, כולם ראו שהילד עבר ברית. למה? כי יש חותם, אתה רואה חותם, אין אורלה. חתכו, אין אורלה, אתה רואה את החותם. כשם שנכנס לברית, כן ייכנס לתורה. שהתורה תהיה חקוקה בו, שכולם יראו שהתורה חקוקה בו. שהתורה לא תהיה חקוקה. אשרי אביו שילדו, אשרי רבו שלימדו תורה, אתה רואה איך אומרים, רואים שהתורה נמצאת אצלו. אז זה הכוונה, כשם שנכנס לברית, כולם רואים שהוא עבר ברית, כך ייכנס לתורה. אז זה החותם הראשון, סמני כחותם על ליבך, כחותם על זרועך, מה זה? זה תפילין של יד, איפה אתה מניח תפילין? על היד, כחותם על זרועך. אומר המדרש, זה יצחק אבינו, שמה? כשם שהתפילין נדבקים בזרוע, כך יצחק היה דבוק בקדוש ברוך הוא. כמו שהתפילין דבוקים בזרוע, כך יצחק אבינו דבוק בקדוש ברוך הוא. אלה הדברים שכתובים בילקוט שמעוני על הפסוק הזה, תהילים בפרק ח'. נפלא. רבותיי, מצאתי עוד מציאה אחת, מופיע בזוהר. הזוהר נמצא בפרשת כי תצא. בואו נקרא את הזוהר בסייעתא דשמיא. אומר הזוהר, ראש השנה הוא זרוע שמאל. ראש השנה זה הזרוע של צד שמאל. אני לא אכנס עכשיו להסביר מה זה העניין של זרוע שמאל, זה מה שכתוב. שמאל הוא יצחק אבינו. כידוע לכולם, שמאל זה מידת הדין, זה יצחק אבינו. כותב הרב, זרוע, ראש השנה הוא זרוע שמאל, הוא יצחק אבינו, ובראש השנה דנים דיני נפשות. בעזרת השם, בעוד 40 יום מהיום נהיה ראש השנה, במה כתוב? מי יחיה ומי ימות, מי בקיצו ומי לא בקיצו, מי במים ומי באש, מי בחרב, ומי בחיה, מי במערות ומי בחוץ. כל זה נגזר בראש השנה, אז הכל נכנס לך בתוכו. אז זה יום הדין, דנים את האדם. ועקדת יצחק הייתה שם. מתי היה עקדת יצחק, אומר הזוהר, מתי זה היה? בראש השנה. כמו שנאמר, אשר יאמר היום, בהר השם יראה. איפה שנאמר היום, אומר הזוהר, הכוונה לראש השנה. כמו שכתוב בספר איוב, ויהי היום, ויבוא בני האלוקים להתייצב על השם, ויבוא גם השטן בתוכם. אז זה מה שכתוב היום, הכוונה לראש השנה, אשר יאמר היום, בהר השם יראה. וכך אנחנו אומרים גם בתפילה של ראש השנה, ועקדת יצחק לזרעו היום, ברחמים תזכור, היום שהיה עקדה, תזכור את העקדה, לכן גם תוקעים בשופר בגלל אותו עניין. יפה מאוד. שבו עקד אברהם אבינו את יצחק בנו על גבי המזבח. כותב הזוהר הקדוש, וקשר שתפילין של יד, מה כתוב? וקשרתם לאות על ידיך, בראש אתה לא קושר. מה אתה עושה בראש? והיו לו תוטפות, אתה מניח, נכון? גם משמה, אתה שם על הראש, אתה לא קושר, אתה רק מהדק אותו, אתה לא קושר, זה לא קשירה. בשל יד אתה קושר. אומר הזוהר, זה קשירה של יד, רומד לעניין הקשירה בעקדת יצחק. מה היה בעקדת יצחק? בשעה שאברהם אבינו בא לשחוט את יצחק אבינו, אמר לו בבקשה, מה? תקשור אותי. זה עקדה, אמר לו, תקשור אותי, אני בן 37, אני יכול לזוז. והגמרא דנה איך קשרו אותו, יד ורגל ביחד, יש צורה של קשירה איך שקשרו אותו. יפה מאוד. אם ככה, אומר הזוהר הקדוש, אתה קושר תפילין של יד, מה אתה מזכיר בתפילין של יד? מה אתה מזכיר בזה? אתה מזכיר בזה שהקשירה של יד זה כנגד עקדת יצחק. אז השל יד הוא כנגד עקדת יצחק. על פי מה שכותב כאן הזוהר, שהוא כתוב, וקשרתם לאות על ידיך, זה הקשירה, והקשירה מזכירה את העקדה,
אם הקשירה מזכירה את העקידה, למה? כי גם שם נקשר יצחק אבינו. אז אם הוא נקשר, לכן הוא קשרתם לאות על ידיך, זה הקשירה. וזה גם הקשירה של הגבורות בחסדים. ואשרי הוא הבן הנעקד באבא, ונקשר בו לעשות מעשהו בתורה ובמצוות. כאן הוא ממשיך הלאה להסביר את הדברים בסייעתא דשמיא. מצאנו עד כאן שתי מקורות שיצחק אבינו קשור לתפילין של יד. אחד ילקוט שמעוני אומר, סימני קח אותם על ליבך, קח אותם על זורך, זה יצחק אבינו שנמצא בזרוע, והשני זוהר הקדוש, פרשת כי תצא. מה זוהר פרשת כי תצא? לומר לנו, שמה? לומר שהעניין הזה של יצחק אבינו זה הקשירה והעקידה, עד כאן הדברים בסייעתא דשמיא. טוב, עם אלה הדברים למדנו שהתפילין קשורים למה? ליצחק אבינו. זה הקשר שקשור לתפילין של יד. לכן אומר לנו אבני סוסחור, ותרב זרוע, גם הזרוע שקשור ליצחק אבינו. אף קודקוד, גם החלק של ראש גם הוא קשור ליצחק אבינו. למה? מה זה קשור? כי קודקוד גימטריה 200 ושמונה, ויצחק גם הוא גימטריה 208. טוב, עם אלה הדברים רק נאמר יסוד אחד. אם אתה אומר שיצחק אבינו הוא החלק של תפילין, ואומר לנו המשך חוכמה שהתפילין זה כנגד בית המקדש, שנאמר והיו עיניי וליבי שם כל הימים, ועיניי וליבי הכוונה עיניי לתפילין של ראש, וליבי הכוונה לתפילין של יד, אז זה רומז למה? זה של יד ושל ראש. אם אתה אומר לי שזה קשור למה? לעניין בית המקדש. באותו יום שנחרב בית המקדש, לא מניחים תפילין בבוקר. מתי מניחים תפילין? רק במנחה, לפי רוב השיטות. יש כאלה שמניחים גם בבוקר, יש כאלה שמניחים בבית, כל אחד יעשה כשיטת כפי שהוא נוהג. רוב הציבור נוהג למה? להניח תפילין רק אחר הצהריים. מה יש אחר הצהריים? אחר הצהריים בתפילת מנחה. מה יש בתפילת מנחה? זה תפילה שתיקן יצחק אבינו, שנאמר ביצי יצחק, לצוח בשדה, אז הוא תיקן מנחה. ומנחה אותיות של נחמה. לכן נחמו, נחמו עמי. מי זה נחמו, נחמו? זה יצחק אבינו. מה קשור יצחק אבינו? כי יצחק הוא הקטע של, הוא הקטע של מנחה. ומנחה אותיות של נחמה. ויצחק אבינו 208, 208 זה הסוד של יצחק, זה הסוד של נחמו, נחמו, זה הסוד של קדקוד, אז זה הסוד של תפילין. ותרב זרועיו קודקוד, הוא תפילין של יד ותפילין של ראש. לכן לא מניחים תפילין של יד ותפילין של ראש בתפילת שחרית, רק במנחה. טוב, עד כאן הדברים, בעזרת השם בסייעתא דשמיא. בואו נלך עוד שלב אחד ונגיע לתחילת היסוד שאנחנו רוצים עליו להתבסס. רבותיי, מי שזוכר, הזכרנו בשבוע שעבר דברי המגלה עמוקות. אומר המגלה עמוקות, והתחנן אל השם בעת ההיא לאמור, כמה תפילות התפלל משה רבינו? 515, כמניין והתחנן, זה התפילה. מה זה התפילה הזאת? התפילה הזאת זה גימטריה תפילה וגימטריה שירה. אלה שני הדברים שמביא בעל הטורים. דיברנו בשבוע שעבר. מגלה עמוקות באופן למדי, אומר המגלה עמוקות, משה רבינו ביקש, אברנה ביקש להיכנס לארץ ישראל, למה? לפי שרצה לבטל את הברכות, את הכללות שאמר בלעם. זה מה שהוא רצה. אז למה הוא התפלל 515? אומר הרב, מגלה עמוקות, כי זה כנגד יצחק ורבקה. יצחק בגימטריה 208, רבקה בגימטריה 307, יצחק ורבקה ביחד 515. וזה כנגד מה? אומר המגלה עמוקות, זה כנגד רגליהם רגל ישרה. מה זה רגליהם רגל ישרה? מה? שאתה מגיע עד כיסא הכבוד. כמה יש לך, אומרת הגמרא בחגיגה, כמה שערים עד שאתה מגיע לכיסא הכבוד? 15. 15 פעמים 500, כי המרחק בין רקיע לרקיע כמה הוא? 500 שנה. טוב, אם ככה, לכן רגליהם רגל ישרה, י' וה' בהתחלה ובסוף, באמצע 500. אז לכן 15 פעמים 15, 7 רקיעים ו7 אווירים, ביחד 14, ועוד מהשמיים ועד הארץ יש לך עוד אחד. אומרת הגמרא בחגיגה, בין השמיים לבין הארץ כמה יש? 500 שנה, כך אומרת הגמרא. בא רבנו בחיי, בפרשת השבוע שלנו, או, נתחברים, למען ירבו ימיכם ועם אבניכם על האדמה אשר נשבע השם לאבותיכם, לתת להם כימי השמיים על הארץ. יפה, זה מה שכתוב. יפה, אומר רבנו בחיי, מה המרחק בין השמיים והארץ? 500 שנה. אומר הפסוק, לבן ירבו ימיכם וימי בניכם,
בעזרת השם, יהיו לכם שנים ארוכות מאוד בעזרת השם. ירבו ימיכם, ימי ביניכם. כמה אתם תחיו? אתה יודע כמה אתם תחיו? כי ימי השמיים על הארץ. מה המרחק בין שמיים לארץ? 500 שנה. כולם בעזרת השם יחיו 500 שנה. כך כותב רבינו בחיי, פרשת השבוע. רק תהיה צריך להתכונן לביטוח שאתם מגישים. בעזרת השם, 500 שנה. זה התוכנית. אומר רבינו בחיי, מה זה? מה פירוש הדבר? לתת להם כימי השמיים. כותב רבינו בחיי, למדך כתוב כי ארץ ישראל נתונה לישראל, לעולם. כימי השמיים על הארץ. כמו שהשמיים והארץ קיימים לעולם, ככה ארץ ישראל, שלעולם יהיו של ישראל, וגם אם יגלו ממנה, גם אם יצאו לגלות, עתידים לחזור לתוכה. שאין אומה ולשון, מושיבים אותה ומחזיקים בה. כי עם ישראל, אין לשום אומה מה לחפש פה. גם אם עם ישראל גלה, הארץ הזאת, למען ירבו ימיכם וימי ביניכם על האדמה אשר נשבע השם לאבותיכם. זהו, זה הארץ שלנו. גם אם גלינו, נשאר שלנו. וייתכן עוד, כותב רבינו בחיי, שיהיה הבטחה לעתיד לבוא, כי בזכות התורה, כי אורך ימים ושנות חיים יוסיפו לך בזכות התורה, בזכות התורה יאריכו ימים ויחיו חיים ארוכים, 400 ו-500 שנה. וזהו שנאמר, פסוק בספר ישעיהו, כתוב, כי ימי העץ ימי עמי. מה זה כימי העץ כימי עמי? ימי העץ הכוונה לימים שבו היה החטא של אדם הראשון. החטא של אדם הראשון, כמה זמן אנשים חיו? 900 שנה, 800 שנה, 700 שנה. זהו, כמו העץ ימי עמי, כמו שהיה בעזרת השם, שהיה בחטא אדם הראשון, האריכו ימים, ככה כולנו נאריך ימים, אומר רבינו בחיי. למה? כי ימי השמיים על הארץ. כמה זמן יש לנו בין השמיים והארץ, כמה המרחק? 500 שנה, ככה אנחנו נחיה. וזה מה שאמר הנביא, כי ימי העץ ימי עמי, כי אותו זמן של אדם הראשון שאכל מעץ הדעת, והיה האדם וחייהם ארוכים, כן יהיו ימי עמי לעתיד. מבטיח לנו רבינו בחיי, שכולנו בעזרת השם, נחיה 400 ו-500 שנה. כמו שהיה בדורות הראשונים של אדם הראשון, אף אחד לא מת בגיל 100. כולם חיו אריכות ימים ושנים, אף אחד לא מת בגיל 120. אחד שמת בגיל 100 זה היה נקרא מוות בעריסה, נכון? כולם חיו 900 שנה, 1,000 שנים, התחתנו, נוח רק התחיל ללדת ילדים, בן כמה היה? 500 שנה, בן פורת יוסף, חי שנים רבות, הכל בסדר גמור. אז ככה יהיה, בעזרת השם לעתיד לבוא, אומר רבנו בחיי, יפה מאוד. ויהיה, מתי זה יהיה? כשתחזור השכינה, הרי ההי מהוויה התנתקה בעקבות חטא אדם הראשון, לא ניכנס לזה. זה קשור גם לארבעת המינים, הפירוד של אנחנו מחזיקים אתרוג בנפרד ושלושה מינים בנפרד, זה בגלל הפירוד של ההי האחרונה של שם ההוויה, ולכן הוא אומר, זה מה שיהיה לעתיד לבוא. אומר רבינו בחיי, נתקן את זה, ואז יהיה החיים ארוכים. לפי שבעולם הזה אין בית דין של מעלה מענישים עד 20 שנה. פחות מ-20 שנה לא מענישים. הבנו שיצחק אבינו אמר, עד 20 שנה אתה לא מעניש, עד 20 שנה. יפה מאוד. כותב רבנו בחיי, ולעתיד כשתחזור ההי, לא יהיו מענישים עד 100 שנה. העונש שיתחילו לקבל יהיה בגיל 100 שנה, שהוא 5 פעמים 20. יפה, שכן כתוב אותו דבר שם בנביא, בספר ישעיהו, באותו פרק. אומר מה כתוב? כי הנער בן 100 שנה ימות, והחוטא בן 100 שנה יקולל. וכיוון שיעריכו לרשע, ולא יענש עד 100, שהוא 5 פעמים 20, אין ספק שהצדיק המתברך והזוכה בזה שהוא לומד תורה יחיה למיעוט 5 פעמים 100. המינימום שצדיק בעזרת השם יחיה יהיה 500 שנה. ואיפה הוא לוקח את זה? למען ירבו ימיכם וימי ביניכם, אמה, על האדמה אשר נשבע השם לאבותיכם. כמה אבות שלכם כולם ביחד חיו? כמה? 500 שנה. כי מהשמיים על הארץ, כמו ההבדל בין שמיים לארץ. מה ההבדל בין שמיים לארץ? 500 שנה, אותו דבר. אומר רבנו בחיי שם על הדרך, שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, כתוב בחז"ל שהיה עולם הולך ומתגלגל, עד שהקדוש ברוך הוא עצר אותו. מה הוא אמר? די! הקדוש ברוך הוא עצר אותו. כמו שנאמר, מי שאמר לעולמו די, יאמר לצרותינו די. מה זה די? מתי הוא אמר? אומרים חז"ל שהקדוש ברוך הוא ראה שהעולם הגיע לאמצע. מה זה לאמצע? שמי שרוצה יוכל לראות אותו, ומי שלא ירצה לא יראה אותו. כי אם היה הקדוש ברוך הוא בגלוי, שהיית רואה אותו על כל צעד ושעל, לא היית מקבל שכר. ואם לא היית רואה אותו, לא היית מקבל
עונש, לכן זה משולב. אומר רבנו בחיי, הקדוש ברוך הוא עצר את העולם איפה? כי מהשמיים על הארץ. מה הוא אמר? בין השמיים לארץ כמה שנים זה? 500. הגיע ל-500, הוא אמר, די, עד כאן תעצור. למה? אומר רבנו בחיי, תיקח את המילה שין דלת יוד, ותיקח את המילוי שלה, לא את השין דלת יוד. מה המילוי? המילוי של שין, מה זה? יוד נון. כמה זה ביחד? לא, רק את היוד נון, את המילוי. כמה זה? 60. אחרי זה יש לך דלת, מה המילוי שלו? 430. 430 ועוד 60, כמה? 490. מה נשאר לך? יוד. מה זה יוד? יוד ודלת. כמה זה? 10. אז ביחד? 500. אז הוא אומר, מילוי שקי, 500. כי מהשמיים על הארץ, כמו הימים של אבותיכם, כך אומר רבינו בכי, דבר נפלא. טוב, אם ככה, בסייעתא דשמיא, נוכל ללכת הלאה, לבאר את הדברים, עד כמה שידנו משגת, לדעת את הסוד של בית הרב זרוע אב קודקוד. רבותיי, שימו לב, לרעיון הבא שאני אומר בפניכם, לקוח מתורתו ומשנתו, של האדמור מג'יקוב, יש לו ספר שנקרא אמרי נועם, זה השם, אמרי נועם, לרב מג'יקוב. בפרשת שבוע שעבר, פרשת ואתחנן, הוא ממש, מה שנקרא, מתפייט והולך ומבאר ועובר מנושא לנושא, אבל באמצע יש לו הברקה מיוחדת מאוד, שאני רוצה להשתמש בה בעזרת השם. המגלה עמוקות באופן למדי שהבאנו בשבוע שעבר, אומר, ואתחנן, משה רבינו התפלל 515 תפילות, מה הוא רצה 515? אומר המגלה עמוקות, כנגד יצחק ורבקה. יצחק 208, רבקה 307, יצחק ורבקה ביחד כמה? 515. נפלא ביותר, ככה הבאנו שבוע שעבר. אומר הרב אמרי נועם מג'יקוב, תראו דבר יפה מאוד. משה רבינו, מה שכתוב, כתוב במגלה עמוקות, אופן עקב, קוף עין בית. מגלה עמוקות, יש לו 252 פירושים על המילה אברנה, באופן 172, עקב, כותב המגלה עמוקות, ביקש משה להיכנס לארץ, ורצה לראות סוד תפילין. רצה לראות את הסוד של התפילין. מה? סוד של התפילין? מה רצה לראות? אומר המגלה עמוקות, כמה תפילין יש לנו? כמה? שלוש סוגי תפילין, רש"י, רבנו תם ושימוש הרבה. אלה שלושת הסוגים. צריך לדעת שזה לא רש"י, ולא תוספות, ולא שימוש הרבה. זה מחלוקת של חז"ל, במחילתא, בזוהר, רק הפסק, רש"י אומר שמניחים בצורה הזאת. רבנו תם אומר שמניחים בצורה הזאת. השימוש הרבה אומר בצורה הזאת. אבל לא שזה, הם החולקים. המחלוקות נמצאים במחילתא, ונמצאים בזוהר, בגמרא במינוחס, שם נמצאים, זה הסוגיות. רק רש"י אמר שהשיטה היא כזאת. רבנו תם אמר שהפסק הוא כזה. אז זה מחלוקת, אבל זה לא מחלוקת של רש"י ורבנו תם. זה מחלוקת שמתחילה הרבה קודם. טוב. רבותיי, מה משה רבינו רצה לראות? משה רבינו ראה את התפילין של הקדוש ברוך הוא מאחורה. מתי? בשואה היה בנקרת הצור, נכון? ביקש משה רבינו לדעת כמה דברים על ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אני לא יכול להגיד לך הכל. אלא מה? וראית את ופניי לא יראו. אני אראה לך את אחורה. כנס לנקרת הצור, ואסירותי את כפי, וראית את אחוריי. יפה מאוד. מה משה רבינו ראה? משה רבינו ראה מה? ראה קשר תפילין, זה מה שהוא ראה. איזה קשר? מה נמצא מאחורה? האות דלת, יפה מאוד. מה הדלת הזאת? זה דלת ראשך כארגמן, זה מה שמופיע, לא אכנס עכשיו למוצד. דלת כידוע על כולם זה סימן של דלות, אני לא אכנס עכשיו להסבר, אולי בשבוע הבא. אלה הדברים שהוא ראה. משה רבינו לא ראה את החלק הקדמי, הוא ראה רק את החלק האחורי, וראית את אחוריי. מה יוצא כאן מאחורה? מאחורה, כידוע כולם, יוצאים שני חוטים. האחד הוא חסד, והשני הוא דין. השמאל הוא דין. הוא נמצא עד הטבור. החסד יורד למטה. יורד למטה עד יותר נמוך. אז זה החלוקה בין שניהם. גם החסד וגם הדין יוצאים פה מהמקור של התפילין. מה מונח בזה? הרבה הסברים, נשאיר את זה כרגע. אלה הדברים שיש לנו כאן בנושא הזה. טוב. אומר הרב אבני המגלה עמוקות. יש לנו שלושה סוגים של תפילין. מה זה? מה זה שלושה סוגים של תפילין? מה זה? אז כתוב כך, רש"י אומר שהסדר של הבתים, קדש והיה כביכה, שמע והיה עם שמוע, שיטת רש"י. שיטת רבנו תם שמסמיכים הוויה להוויה.
מה זאת אומרת? קדש והיה כביחה, והיה עם שמוע, שמע. למה? שני ההוויות, והיה עם שמוע, והיה כביחה, שניהם סמוכים אחד לשני. לחבר, להסמיך הוויה להוויה. זה השיטה של רבנו תם. שוב, זה לא רבנו תם, זה רבותינו במחילתא עוד. אבל כך אומר רבנו תם, שכך נפסקה הלכה. יפה מאוד. שימוש הרבה הוא כמו רשי, אבל הפוך. לא פה קדש, אלא מתחילים מהצד השני, משמאל לימין. קדש, והיה כביחה, שמע והיה עם שמוע. רשי אומר, מימין לשמאל. אז העבודה שלו היא הפוכה. בשימוש הרבה זה כמו רשי, אבל הפוך, לא מימין לשמאל, או משמאל לימין. טוב, לא ניכנס עכשיו לכל המחלוקות, רק הדברנו את היסוד. אומר הרב, מגלה עמוקות, אופק קופאין ב', ביקש משה רבינו לראות את הסוד של התפילין. וכבר דוד המלך רמז לזה, כך הוא אומר, זה כבר מופיע אצל דוד המלך, והארי הקדוש קדם למגלה עמוקות. פסוק במזמור תהילים, מזמור למזיים. שמור תם וראה ישר כי אחרית לאי שלום. שמור תם אלו תפילין של רבנו תם. וראה ישר תפילין של רשי. ישר תהפוך את רשי, זה המילה ישר. כי אחרית לאי שלום זה שימוש הרבה. איך קראו לזה שאמר לעשות שימוש הרבה? קראו לו רבי שלום גאון. היות וקראו לו שר שלום גאון, לכן הוא אומר, כי אחרית לאי שלום. הנה כאן יש לך שלושה סוגי תפילין, שמשה רבינו רצה לראות אותם. יפה מאוד. רבותיי, מה הקדוש ברוך הוא פוסק? רשי רבנו תם או שימוש הרבה? את השאלה הזאת מופיע בשוט תורה מן השמיים. אחד מרבותינו הראשונים, שאל שאלה בחלום, התשובה שהוא קיבל, שהקדוש ברוך הוא אומר להניח תפילין של רבנו תם. רבנו תם, בפמליה של מעלה, אומרים רשי. כמו שיש מלכות, מחלוקת כאן, רשי ורבנו תם, יש גם מחלוקת בשמיים. הקדוש ברוך הוא מצדד כשיטת רבנו תם, ואילו פמליה של מעלה, בשיטה של רשי. יפה מאוד. אלה הדברים שיש לנו בדברי רבותינו. טוב, עד כאן מה שנקרא בקצרה. ביקש משה רבינו להיכנס לארץ ישראל, כדי לראות את מה? כדי לראות את סוד התפילין. עד כאן הקדמה. אומר הספר אמרי נועם, אתה רוצה לראות את הביאור של מגלה עמוקות שהוא רצה לראות תפילין? ואתחנן אל השם, כמה זה ואתחנן? 515. אל, כמה זה? 31. השם זה 26. 26, 31, 515, קיבלת 572. 572. 572, גימטריה, זרוע אף קודקוד. זרוע אף קודקוד, 572. אז מה רצה משה רבינו? משה רבינו רצה לדעת את הסוד של התפילין. והתחנן אל השם, מה הוא התפלל? 515, אל 31, השם 26, כמה זה ביחד? 572, וזה התרצי תיבות, זה הגימטריה של זרוע אף קודקוד. מה זה זרוע אף קודקוד? זה תפילין של יד ותפילין של ראש. זה מה שמשה רבינו רצה לדעת. זה בתרח זרוע אף קודקוד, ועל עניין התפילין התפלל משה רבינו. טוב, נפלא ביותר. בהמשך דבריו אומר האמרי נועם, הוא ממשיך להתגלגל ואומר כך, בואו ראה, משה רבינו התפלא 515, לא צריך להגיע ואתחנן אל השם, שהוא רצה וטרף זרוע וקודקוד. ואתחנן, כמה זה ואתחנן? כמה זה? 515. כמה זה תפילין של ראש? ראש בגימטריה? 501. יד בגימטריה? 14. 14 ועוד 501? 515. ואתחנן, 515. מה הוא ביקש? לדעת את הסוד של תפילין של יד ותפילין של ראש. הוא ראה רק את החלק האחורי, אמר רבנו של עולם, אני רוצה לדעת יד בראש. איך יד בראש? יד בגימטריה. ראש בגימטריה 501, ביחד ואתחנן אל השם. טוב, נפלא ביותר, עד כאן. אחרי שלמדנו את זה, עכשיו אפשר להתחיל את השיעור. שימו לב לרעיון. אומר לנו הבני סוסחו, אתה רוצה לדעת מה הסוד של נחם ונחם מואמי? וטרף זרוע אף קודקוד. זה, מה זה וטרף זרוע אף קודקוד? וטרף זרוע אף קודקוד זה תפילין של יד עם תפילין של ראש. מה זה תפילין של יד תפילין של ראש? יד וראש, אומר לנו האמרי נועם, כמה זה? יד זה 14 וראש 501, ביחד 515. מי נחשב 515? יצחק 208, רבקה 307, כמה הם ביחד? 515. יוצא שיצחק ורבקה, מה זה? ת
תרב זרוע אף קודקוד. מה זה תרב זרוע אף קודקוד? זרוע אף קודקוד זה 515. אז זה מה שנאמר כאן, 515, יד זה 14, ראש 501, ויחד יש לך 515. זה הביטוי. אם ככה, בעזרת השם, נוכל עכשיו להתחיל להבין יסוד נפלא. כל זה הכנה לקראת השיעור הבא. רק תשימו לב שלא תשכחו מה שאני אומר, אחר כך איבדנו את כל היסודות. בואו ניצוק עוד יסוד אחד. פרשת בראשית, בספר בראשית, פרשת ויצא, יעקב אבינו שומר על הצאן של לבן. כמה? 14 שנה. 14 שנה, 7 שנים הוא עבד בשביל רחל, אחר כך הוא בא ושיקר אותו ועבד עוד 7 שנים. ביחד כמה הוא עבד? 14 שנה. הוא רצה ללכת הביתה, נולד לו יוסף, הולך הביתה. לא. אומר לו, מה, תישאר בצאן, אתן לך בעזרת השם את הצאן. יפה מאוד. מה הוא אומר? והיה מי שילד הצאן נקודים נקודים וברודים, יפה, והיה תלויים לזה ולזה, הכל נפלא ביותר. רבותיי, יעקב אבינו שמר על הצאן שלו בצורה שלא תאמן. גנובתי יום, גנובתי לילה. הייתי ביום, אכלני קרח וחורב בלילה, ותדעת שנתי מעיניי. משהו נלחם, משהו היום ונורא. משהו מלחמה יוצאת מן הכלל. טוב, רבותיי, מה המלחמה שלו? מה קרה? שלא יבואו אריות ויטרפו. שיבואו אריות, זכרונם לברכה, הצאן, הכל בסדר. מה רצית שהאריה יאכל במבה? הוא אוכל כבשים, שיבוא ויאכל. מה, בא אריה? מה, דוד המלך אמר, מה אמר? גם את הארי וגם את הדוב יקרב דרך. מה? דוד המלך, מה, אני צריך להילחם עם אריות ודובים? מה, יבוא עוד אריה, שיתרוף, הכל בסדר גמור, מה אני אחראי? אריה נלחם מעקב, לא ישן, לא ישן, נשרער, רק טפל בכבשים. רבותיי, מה המלחמה של יעקב אבינו? את השאלה הזאת היא שאלה שכתובה בכל המפורשים. והמפורשים אומרים תשובה, והמדרש עצמו מדבר על זה. מה אומר המדרש? הנשמות של עם ישראל, שנאמר נוהג כצאן יוסף, ואתם עמי, צאן מרעיתי, עם ישראל נחשב צאנו של הקדוש ברוך הוא, איפה היו הנשמות של עם ישראל? בתוך הצאן של לבן. בתוך הצאן של לבן. יעקב אבינו אומר המדרש, ברגע שהוא הגיע לחרן, את מה הוא ראה מרחוק? את מי? את רחל אמנו. והנה רחל באה עם הצאן. מה אתה מדבר לי כשרחל באה עם הצאן? יעקב ראה אותה, התחיל לבכות. מה ראה אותה? ראה את רחל אמנו, האמא שלנו, האמא. רחל אמנו, באה עם הצאן. מי זה הצאן? הוא ראה את כל הנשמות של עם ישראל נמצאות בתוך הצאן של לבן. אמר, מה התפקיד שלי? לקחת את הנשמות האלה ולהעביר אותם לתוך עם ישראל. מה עשה? אומר יעקב, התפקיד שלי, להעביר מלבן, הם היו כולם אצלו, תמונים אצלו, לקחת אותם ולהעביר אותם אליי. לכן מה הוא עשה? הוא שם מקלות, לח ולוז וארמון, ופצל בהם פצלות, ועשה גן צטוצח. רבותיי, שואל המדרש, אם אתה תיקח עכשיו מקלות, לח ולוז וארמון, ותשים עכשיו בשיקתות המים, יוולדו לך עקודים, נקודים וברודים? אתה יכול לנסות לשים כמה לוז שאתה רוצה וכמה ארמון שאתה רוצה. יצא לך ארמונים מהאש, לא יצא לך שום דבר משם. אז מה זה? בנס היה, אומר המדרש. בנס! מה? אומר המדרש. הוא ראה ברוח הקודש שמה? שמלאכים מעבירים מצאן לבן את הנשמות לצאנו של יעקב אבינו. כך הוא ראה, כך אומר המדרש. אומר המדרש בראשית רבו עין ג' עומר אבונה בבית חורון. מלאכי השרת היו טוענים מתוך צאן לבן, באים ונותנים בתוך צאנו של יעקב. עדה ודכתיב, סנה עיניך, וראה כל העתודים העולים על הצאן. עולים אין כתיב כאן, העולים. העולים מאליהם הם עולים. רבי תנחום אמר, שטף של גשמים, רבנן אמרי ענני הכבוד. ענני הכבוד מעבירים נשמות מלבן ליעקב אבינו. רבותיי, אומר האור החיים הקדוש, ויעקב נשא סוכותה, ואי ולא בית, ולמקנה הוא עשה סוכות. יפה מאוד. מה זה מקנה הוא עשה סוכות? מה אכפת לך מה הוא עשה למקנה הוא? מה? אז התרגום אומר, ואי ולא בית, הכוונה לבית מדרש. ולמקנהו, מה שצריך למקנה שלו, לצרכים שלו, עשה סוכת הרי. כי יעקב אבינו הסמל למינימום. מה שהוא אמר? אם יהיה אלוקים ממדי, ושמרני בדרך הזה אשר אנוכי הולך, ונתן לי לחם לאכול, ובגד ללבוש. הוא לא ביקש אפילו פופקורן, רק הוא ביקש רק את המינימום הוא ביקש. זהו, לא ביקש יותר מזה. נזימה למה? רק את המינימום. אז יעקב נחשב לדבר המינימלי שיש. נו, נפלא ביותר.
אם ככה רבותיי, נוכל להבין דבר נפלא. יעקב אבינו היה אחראי להעביר את הנשמות, אומר החיים הקדוש. עד יעקב אבינו לא היה אדם שעשה מחסה במסתור לכבשים. אף אחד לא. מעשה במסתור לכבשים? כבשים בתוך מסתור? למה? כבשים יכולים לסבול שמש. כבשים יכולים לסבול צור. יש להם גשם. אין לבעיה שום דבר עם הכבשים. אתה מוציא אותם למראה, הכל בסדר גמור. היעקב אבינו בא, אומר החיים הקדוש, ראשון בהיסטוריה. על כן קרא למקום ההוא סוכות. שואל החיים הקדוש, מה קרה? מה קרה? כולם קראו לסוכות. למה? היה אטרקציה. כולם באו לראות. כמה כבשים היה ליעקב אבינו? 600 אלף כבשים היה ליעקב אבינו. ויש אומרים, הרבה יותר, למה? אחד אמר, 60 ריבו כלבים שומרי עדרו של יעקב אבינו. 600 אלף כלבים שמרו על האדרים של יעקב אבינו. על כמה כל כלב, על כמה האדרים שומר? על כמה? אני לא יודע. 1 ל-10? כן, מינימום, רבותיי. 600 אלף כברים שמרו. אומרים חז"ל, בתוך זה היו נשמות ישראל. אמר יעקב אבינו, נשמות של עם ישראל לא יהיו תחת השמש. אני אשים להם מחסה. זה לא שפסלח כאלה עיזים. זה נשמות של עם ישראל. נשים להם מסגן, נעשה להם רוח, ניתן להם מוזיקה. יהיה אווירה טובה, אור השם. זה היה אטרקציה, אומר החיים הקדוש. שמה? שהוא עשה לכבשים מסתור. כתוב, האבן לא ביתו למקנה, הוא עשה סוכות. לכבשים שלו הוא עשה מסתור. כולם באו לראות, מה? כבשים הוא משקיע כל כך הרבה, מביא פה, ובזה לעשות הרלצים וקרשים, וימינה ושמאלה ומסגנים, ותלת פזי ותלת, ותראו מה עושה פה, כולו כבשים, מה קרה לך? מה התשובה? זה עם ישראל בתוכו, עם ישראל בתוכו, צריך לשמור עליהם. או, אז יעקב אבינו מה רצה? להוציא החוצה את הנשמות של עם ישראל. עם מה הוא עשה את זה, רבותיי? מה הוא עשה? אומר את התורה, בפרשת צאצא. ויקח לו יעקב, מה לקח? מקל, לבנה, לך ולוז וארמון. שמעתם? יופי, מה יש לנו פה? הוא שם מקלות. מה המקלות שהוא שם? מקל, 3 מקלות, לבנה, לך ולוז וארמון. טוב, אני רוצה להגיע ולחבר את זה בסייעתא. כותב הזוהר, זוהר, על הפסוק הזה, אומר הזוהר. רבותיי, בואו נקרא את הזוהר. הזוהר פרשת ויצא עמוד קס"ב. יעקב שלמה נטל אינון מקלות. מה זה המקלות? היינו תפילין דרישה. הוא שם מקלות, זה כוונה לתפילין של ראש. יפה, הבנתם מקלות? מה חשבתם מקלות? מקלות חשבתם מקלות? בתפילין של ראש. וזה שם הכוונה לתפילין. אומר הזוהר, יעקב היה שלם, נטל אלו המקלות. מה יש לך שם? 4 מקלות. מה יש לך? יש לך לבנה, לך, לוז וארמון, אומר הזוהר. אלה דלת בתים של ראש. לבנה פרשת קדש. פרשת קדש הוא כנגד יוד של שם הוויה. לך, והיה כביחו, כנגד ה' ראשונה של הוויה. לוז, כנגד שמע. כנגד מה? ו' של הוויה. וארמון, כנגד והיה עם שמוע. יפה מאוד. יוצא שמה זה המקלות? המקלות זה תפילין. הכל בסדר, התחלנו להבין שיעקב אבינו לא שם מקלות בשביל שיהיה לנו. מה היה בסוף? יעקב אבינו הניח תפילין. איך מעקב אבינו הניח תפילין? הוא שם מקל לבנה, לך ולוז, זה היה התפילין שלו. הבנו שאנחנו לא מבינים כלום. הבנו שהתפילין מונחות בתוך 4 קרשים ששם יעקב אבינו. טוב, בא המדרש רבה, אומר המדרש רבה, לא המדרש רבה, סליחה, מדרש בראשית רבתי, עמוד 129. לקח יעקב 3 מקלות. מה זה 3 מכות? הוא לא לוקד את המקלות שנקרא, כתוב לך ולוז וארמון, אלא הוא לוקח את המקל שלבנה לך. הלבנה היה לך, לא שזה לבנה לך. וחוץ מזה, הזוהר מחלק את זה ל4 חלקים. לבנה 1, לך 1, לוז 1 וארמון 1. הוא הולך לו, אומר בראשית רבותי, הוא לקח מה? לבנה לך ולוז וארמון. טוב, יפה מאוד. רבותיי, כותב הרב מדרש רבתי, אומר בראשית רבתי, לבנה לך הוא כנגד אברהם אבינו, שנתלבן באור כסדים, ויצא לך, הוא לא נשרף, יצא רטוב, הכל בסדר גמור. איך הוא יצא רטוב? מי שאתם רוצים, קנו במסכת פסוחים, כתוב שהצפרדעים, כתוב בכמה מפרשים, שהצפרדעים,
התפרדים, קועקוע התפרדים, באו לתנור של אור כשדים, ומה הם עשו? כל אחד הביא מים, הביא מים בתוכו, ואז ככה עשה על התנור. זה היה סופר טרנקר של אברהם אבינו. באו שמה ואמרו, היה ויכוח, מי יחבא את הכבשן? אז יש דעה שהתפרדים עשו את זה. טוב, אז מה הוא יצא? יצא החוצה. מה כתוב? לבנה לך, מה יצא? יצא מתוך כורכזים, יצא לבן, לא קרה לו כלום, לא נשרף, אבל גם היה רטוב, על פי זה מובן טובות. מי זה הלוז? הלוז הוא כנגד יצחק אבינו. יצחק אבינו הלוז, ארמון כנגד יעקב. למה ארמון כנגד יעקב? שלקח את הברכות באורמה. לקח את הברכות באורמה, כי אמא שלו אמרה לו, מה? תבוא לאבא, תלבש בגדים ותגיד, אני עשיו בחורך. ארמון זה יעקב אבינו, ארמון בעין הכוונה, ארמון. הכוונה ארמונים מהאש, אז יצא ארמונים, ארמון, הוא אומר מלשון אורמה, אז יעקב לקח בזה. יצחק אבינו מה הוא? יצחק אבינו כנגד לוז. מה זה לוז? מה זה לוז? יש עבד שנקראת לוז, יש קרס שנקרא לוז, מה זה לוז? מה זה לוז? הלו? יש עצם הלוז, איזה עץ קוראים לו לוז? איזה עץ קוראים לו לוז? איזה עץ? קוראים לו זוד. הם מאחורה, יש לך עצים? איזה, שקדים. יפה מאוד. רוצים ראייה? בבקשה ראייה. 21 ימים יש תרנגולת נותנת ביצה. מכירים את הגמרא? בחורות אף חטא. וכנגדם באילן? מה? לוז. יפה מאוד. בנגנוג באילן לוז. אז הלוז הוא גם ל-21 יום. אז מה הוא שם? הוא שם לוז. יפה מאוד. לוז מה זה? שקדים. טוב, רבותיי, בוא נלך דבר נפלא. עכשיו אני מקריא לכם קטע מכתבי רבי נחמן מברסלב, זכותו תגן עלינו. עכשיו לא נסביר את זה, נשאיר את זה לשבוע הבא בלי נדר. אני מקריא לכם. אגוזים הנקראים לוזים, הם רומזים לבחינת לאה. זה הבנתם, לא צריך להסביר. טוב, שהיא בעורף, גם זה הבנתם. שינוק בראשונה, זה ודאי מובן. ואחר כך נכנסים לבית המקדש. או, אחרי שעברנו את המסלול, הגענו לבית המקדש. לא, שהוא בחינת יעקב אבינו, שקראו בית אל, יפה מאוד. וזה שפירש רש"י, שהדרך ללוז נכנסים לבית אל. זה פסוק בספר שופטים בפרק א'. וזהו שנאמר, נחמו נחמו. או, נחמו נחמו. שתי פעמים נחמו, גימטריה, קוד קוד. נכון, קוד קוד. כמה אמרנו, כמה זה נחמו נחמו, כמה זה? 208. כמה זה קודקוד? גם 208. וקודקוד איפה נמצא? איפה נמצא הקודקוד? איפה הקודקוד? פה! פה נמצא הקודקוד. מה הקודש ברוך הוא הראה למוישה רבינו? קשר של תפילין. כאן הוא הראה לו, מאחורה. קודקוד הוא העורף, שהוא בחינת עורף, שעל ידה נכנסים לבית אל. טוב, זה אני מדלג קטע אחד. אומר הרב, רבי נחמן, אני מדבר קטע, אנחנו נראה אותו אולי בשבוע הבא. אומר רבי נחמן, בוא תראה, עורף ששם נמצא הקודקוד. כמה זה העורף? תחבר עין רש פי, כמה קיבלת? רש 200, ואחרי זה יש לך פי 80, 280, ועוד עין 70, כמה? 350. שין זה 300, ו-50 זה נון, ביחד 350. שין ונון, שבת נחמו. או, איפה נמצאת שבת נחמו? בעורף. כאן נמצאת שבת נחמו. מה זה שבת נחמו? שבת נחמו זה הסוד של העורף. מה זה העורף? מה נמצא שמה? לוז. מי נמצא בלוז? יצחק אבינו. אני לא מדבר על הלוז של מה שאתם עושים. אני מדבר עכשיו על עצם הלוז. איפה נמצאת עצם הלוז? מאחורה. טוב, התחלנו להבין מה נעשה פה. יפה מאוד. יוצא שהמקלות הם כנגד ארבע פרשיות של תפילין. על פי הזוהר, הלוז מכוון כנגד מי? כנגד שמה, והחלק של שמה, והחלק של יעקב אבינו הוא ארמון, החלק של יצחק אבינו הוא לוז. טוב, היות ויש לנו עוד כמה דקות, אז בואו נסביר מה זה הלוז ממש בקצר, רבותיי, ממש בדקה. אנחנו מתפללים שלוש תפילות ביום, יש לנו 19 ברכות. הברכה הראשונה, ברוך אתה השם, מגן אברהם. הברכה השנייה, מחיה המתים. הברכה השלישית, אתה קדוש, יפה מאוד, הקל הקדוש. ברכה ראשונה כנגד מי מהאבות? ברכה שנייה כנגד יצחק. שלישית כנגד יעקב, יפה מאוד. רבותיי, בוא נלך ונבין מה מתכוון הבני צוסחו. ותרף זרוע אף קודקוד,
זה הזכות שיש לנו כאן. מה זה קודקוד? אומר רבי נחמן, עורף. מה זה עורף? לוז. זה מה שיש לנו כאן. רבותיי, שימו לב. יצחק אבינו, הוא לא רק שהוא כנגד המקל שנקרא לוז, הוא המהות שנקראת לוז. מה זה המהות שנקראת לוז? בואו נסביר ממש בקצרה, נחזור על זה בשבוע הבא כדי להסביר את הדברים. אומר המדרש, אומר המדרש, בויהי קרא רבו, יצחק אבינו, בשעה שהיה על המזבח, מה קרה לו? מה קרה לו על המזבח? אברהם אבינו בא ופשט את הצברו על המזבח, מה עשה לו? אומר המדרש מחלוקת, אחד אומר מה? פרחה נשמתו, הנשמה שלו הלכה, ואיננה. אז מה הוא היה? הוא היה על המזבח, מה הוא היה? מת, יפה מאוד. לשיטת הזוהר הקדוש, לא רק שהוא היה ככה, אומר הזוהר מה הוא היה? הוא גם שחט אותו, אומר הזוהר. הוא שחט אותו ומה? שפך את דמו. ויצחק אבינו עלה למרום לכמה שנים? שלוש שנים, כדי לתקן את הפצע בגרון. הוא עלה מגיל 37 עד גיל 40. מה כתוב בריבו? שהוא חזר מהשמיים, מתי? כשרבקה הגיעה. ואז הוא ירד מהשמיים, איך? הפוך, עם הראש למטה. זה מה שקרה כשהוא ירד מלמעלה. כדרך הבאים מלמעלה, אומר המדרש, הראש שלהם למטה ורגליים למעלה. זה מה שנאמר בנפוך הוא של פורים. זה המידה של צחוק של פורים, כמו שמבאר בהרחבה גדורה, הרב פינקו זצ"ל, בספר שלו. רבותיי, יוצא שמה? יוצא שיצחק אבינו, מה הבחינה? פרחה נשמתו. ואם תאמר שהוא נשחט ועלה למרום, ואם תאמר שפרחה נשמתו בחזרה, הוא הראשון בהיסטוריה מאז בריאת העולם שמת וחזר לתחייה. הוא הראשון. אומרים חז"ל, מופיע בשיבולי הלקט, כיוון שיצחק אבינו פרחה נשמתו וחזרה בחזרה, פתחו מלאכי השרת ואמרו, ברוך אתה השם, מחיי המתים. יוצא שהברכה של מחיי המתים, איפה נאמרה? אצל יצחק אבינו. הוא הברכה של מחיי המתים. אם יצחק אבינו הברכה של מחיי המתים, סימן שמה? שיש מצב כזה שבן אדם מת וחוזר לחיים. למי אתה יכול לנחם נחמה כזאת? אדם שמאבד את אחד הקרובים שלו, מי אתה יכול לנחם אותו? הוא מת! מה תנחם אותו? נחמו, נחמו עמי, אתה יודע מי יכול לנחם אותו? יצחק אבינו. למה יצחק אבינו? כי יצחק אבינו הוא בחינה של מת שחזר לחיים, זאת הייתה הבחינה שלו. הבחינה שלו הייתה בבחינה של מחיי המתים. אז הברכה של יצחק אבינו היא זאת שמסמלת את המהות של הלוז. למה מסמלת את המהות של הלוז? מה זה לוז? הלוז זה המקום שבעזרת השם אנחנו נקום לתחיית המתים אחר 120 שנה. אומר המדרש, שאל אנדריאנו שחיק עצמות את רבי יהושע בן חנניה, ממה תקומו לתחיית המתים? אמר לו, לוז אחד יש בתוך העצמות של האדם, שממנו האדם חי. אמר לו, מה, כן? אמר לו, כן, תביא לי. הביא לו! מה עשה? תחנו במטחנה, שרף אותו באש, שם אותו במים. אחרי זה לקח אותו למסגריה, שם אותו בתוך צוות של חרשים, סגר אותו, את הלוז, לקח פטיש. אחרי שהוא שרף אותו, אחרי ששם אותו במים, אחרי שהוא טחן אותו ולא נטחן, לקח פטיש, לא כזה פטיש של 200 גרם, לקח פטיש של 30 קילו, כזה חזק, נתן זבנג על הסדן, אומר המדרש. נשבר הסדן ונשבר הפטיש, והלוז עמד במקומו. חזר אנדריאנו שחיק עצמות רבי יהושע בן חנניה, אומר, אתם תקומו לתחיית המתים. יוצא שהסימן לתחיית המתים, איפה נמצא? נמצא בלוז. מי זה הלוז? המקל, יש לך מקל לבנה לך ולוז. מי זה הלוז? זה יצחק אבינו. יצחק אבינו הלוז זה הקשר תפילין מאחורה. מי זה? זה הקודקוד. הקודקוד שהוא מה? מ-208, זה יצחק אבינו. רק יצחק אבינו הוא זה שיוכל לנחם אותנו, כי הוא חווה את החוויה של תחיית המתים. הוא יכול לנחם אותנו, להסביר לנו שכל צרה שנראית לך הצרה הכי גדולה, זה הנחמה הכי גדולה. לכן נחמו נחמו עמי, יאמר אלוקיכם, רק יצחק אבינו הוא זה שנחם אותנו לעתיד לבוא. יהי רצון שבעזרת השם נזכה בקרוב ממש לנחמה הגדולה של הקדוש ברוך הוא, נחמו נחמו עמי, יאמר אלוקיכם, במהרה בימינו, אמן ואמן. מרצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל.
לפיכך בא להם תורה ומצוות שנאמר, על ידי חופץ למען תדקור, ידיד תורה.